פעם אנחנו נקרא מהספר סיפורי מעשיות של רבי נחמן, מהסיפור ה-13, הסיפור על שיבת הקבצנים, שיבת הבטלרז, מה שנקרא, וזה הולך ככה. אספר לכם איך היו שמחים. רבי נחמן התחיל את הסיפור במשפט אספר לכם איך היו שמחים. מה שקרה שם זה שרבי נחמן ראה את התלמידים שלו שמחים, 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 כי רבי נחמן אמר להם מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד, ובן אדם צריך להיות שמח וכו' וכו', ואז הם היו שמחים. אז רבי נחמן אמר להם, מה אתם יודעים לשמח מתוך מראה שחורה? אני אספר לכם איך היו שמחים. מה שרבי נחמן בעצם אמר להם, אמר להם, תראו, אתם עם כל מה שאתם שמחים, אתם אבל עדיין עצובים, אתם לא שמחים באמת. אני אספר לכם מה זה נקרא שמחה אמיתית. וכאן צריך לשים לב בעצם לנושא של השמחה, כי הכסילים חושבים ששמחה פירושו לחייך, לספר בדיחות, כמו שיש אחד שאפילו קוראים לו סבא שמחה, שהוא כל הזמן חייכן וצוחק וכל מיני שטויות כאלה, כן? אבל זה נקרא שמחת הכסילים. עכשיו, זה נכון שרבי נחמן אמר שצריך מילד שטותא ותנסה לשמח את עצמך בשטויות עד שתגיע לשמחה אמיתית, אבל המטרה בסופו של דבר זה שתהיה לך שמחה אמיתית. עכשיו, מה זה נקרא שמחה אמיתית? רבי נחמן במקום אחר אמר להם, ראוי לכם לשמוח בהשם יתברך. ואם אתם לא מסוגלים לשמוח בהשם יתברך, אז תשמחו בי. תשמחו על זה שיש לכם רבי כזה. ואם אתם לא מצליחים לשמוח, אז תשמחו על דברים אחרים. אבל השורש של השמחה, מה שרבי נחמן אמר שצריך להיות בשמחה, הוא התכוון להגיד שצריך להיות בדבקות. כי יש במקום אחר, בשיחות הר"ן, רבי נחמן כותב, שמי שלא יודע את המעשה מרכבה ואת האורן סוף שמאיר באלף עולמות וכו' וכו', אינו יודע מפני מה הוא שמח. והסברנו שם, הרעיון הוא שהאדם, בכל השמחות שבעולם מלובש הדבקות של הבורא, והאדם צריך לשמוח בשורש. מה זאת אומרת לשמוח בשורש? שהאדם ישמח מעצם הדבקות שלו בבורא. זה נקרא שמחה בהשם יתברך. שאתה שמח מעצם הדבקות. עכשיו, מה זה נקרא דבקות? זו שאלה אחרת, אבל העיקרון הוא שהשמחה צריכה להיות אמיתית. לא שמחה מתוך מראה שחורה, כי שמחה מתוך מראה שחורה פירושו שאתה שמח בגלל שאתה מוצא מה טוב. שימו לב, לשמוח מתוך מראה שחורה פירושו לשמוח בגלל שאתה מוצא מה טוב. זאת אומרת, אתה חי בעולם של נפרדות של טוב ורע, ורע לך, ואז אתה מחפש נקודות טובות. אתה אומר, הנה זה, זה טוב, זה טוב, אז אתה שמח. עכשיו, זה נקרא לשמוח מתוך מראה שחורה. למה זה נקרא לשמוח מתוך מראה שחורה? כי בעצם יש לך טוב ורע. אתה בתוך מראה שחורה של טוב ורע של נפרדות, ואתה שמח מהדברים הטובים שיש לך בתוך הבלגן של הערבוב של הטוב והרע. אבל רבי נחמן מלמד, ששון ושמחה ישיגו ונס שיגון בהנחה. מה רבי נחמן מבאר? שאתה צריך לקחת את היגון ואת ההנחה וגם אותם להפוך למרכבה לקדושה. מה זאת אומרת? אתה צריך לשמוח גם בגלל הדברים הרעים שקורים לך. כשרבי נחמן אמר תחפש את הטוב שיש בכל דבר, הוא התכוון להגיד תמצא את מחויב המציאות ששם אין טוב ורע. זה נקרא טוב שיש בכל דבר. כי כל הדברים הטובים שיש פה בעולם, שאנשים שמחים בגללם, זה לא באמת טוב. מי שיתבונן לעומק על כל מה שיש פה בעולם, כל מה שנקרא טוב זה לא באמת טוב. מה יש בזה? מה טוב בזה כל כך? כאילו מה? ולא רק זה, אלא כל דבר גם יש בו בכלל דבר רע. הדבר הכי טוב בעולם יש בו גם דברים רעים, כי יש לו מלא חסרונות וכו' וכו'. וכשרבי נחמן אמר תחפש את הטוב שיש בכל דבר, הוא התכוון להגיד תחפש, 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 אבל בסוף תמצא את הטוב שיש בכל דבר. איזה טוב יש בכל דבר? מה זאת אומרת בכל דבר? בכל דבר הכוונה אפילו בחלק הרע. זה הכוונה. זאת אומרת, כאילו תחפש את הטוב שיש בכל דבר. מה הדבר היחיד שיש בכל דבר? האחדות. הבורא, הוא נמצא בכל דבר. ואתה צריך להיות שמח ממה שמחיה את כל הדברים, שזה נקרא לשמוח שמחה אמיתית. שזה נקרא שהששון והשמחה ישיגו ונסו יגון והנחה. זאת אומרת, אתה לוקח את היגון וההנחה ואתה גם מהם שמח. אתה צריך לשמוח מזה שרע. זאת אומרת, כשקורה לך משהו טוב, אתה צריך לשמוח מהדברים הרעים עצמם, לא לטובה או סיפורים אחרים, כן? לשמוח מהדבר הרע עצמו, זה נקרא שמחה אמיתית. כי למה אתה שמח מהדבר הרע עצמו? איך אתה יכול לשמוח מהדבר הרע עצמו? על ידי הדבקות, על ידי שאתה מתבטל לאינסוף, אז טוב לך לא בגלל מה שקורה, אלא טוב לך בלי להיות תלוי במה שקורה. אז רבי נחמן אמר להם, אתם שמחים מתוך מראה שחורה, אבל אני אספר לכם מה זה נקרא להיות שמחים. ואז התחיל את הסיפור. פעם אחת היה מלך, והיה לו בן יחיד, ורצה המלך למסור המלוכה לבנו בחייו.
רבי נחמן מספר שפעם היה איזה מלך, ולמלך הזה היה בן יחיד, והמלך רצה למסור את המלוכה לבנו בחייו. עכשיו מה הנמשל? אז כמובן שהמלך זה אלוהים, כן? והבן היחיד, פה כמובן כולם טועים. כולם חושבים שהבן היחיד זה מדובר עליהם. ונכון, זה מדובר עליהם, אבל העניין של הבן היחיד, יש פה איזה עניין. בכל מקום שרבי נחמן מדבר על בן המלך או על בת המלך, כל מקום שהוא מדבר על בן המלך, בת המלך, או הבן והבת שהלכו לאיבוד ביער, רבי נחמן בעצם מדבר על אלוהים עצמו, על הבחינת בן של אלוהים. מה זאת אומרת? יש שתי בחינות, יש מה ויש בן, שתי בחינות. הרעיון הוא שכל העולם הזה כולו הוא בעצם בחינת בן של אלוהים. זאת אומרת, אלוהים הוליד ילד, מה, מי זה הילד העולם? אלוהים הוליד ילדה, מי זה ילדה העולם? לא משנה. כל בחינה נמוכה, יש אב ויש בן, מה שנקרא אבן, משם רואה אבן ישראל. האב פירושו לפני הבריאה, הבן פירושו אחרי הבריאה. זה הכוונה אב ובן. זאת אומרת שכאשר רבי נחמן מדבר על הבן של המלך, הוא בעצם מדבר על הבחינת בן של המלך עצמו. זאת אומרת, כי כל העולם הזה כולו הוא בעצם החלום של אלוהים, הוא בעצם המדמה של אלוהים. הוא בעצם הבן של אלוהים. זאת אומרת, רבי נחמן שאומר, היה לו בן יחיד, תכף נסביר גם מה זה נקרא, רצה למשור המוכל לבנו בחייו, רבי נחמן בעצם מדבר על הבחינת בן של אלוהים. זאת אומרת, למרות שאנשים מדברים להם שאלוהים זה איזה מישהו כזה בחלל החיצון, אבל אלוהים זה לא מישהו בחלל החיצון, אלוהים זה האני האמיתי של כל מה שקיים. זאת אומרת, האני, שאדם אומר אני, מצד האמת, האני האמיתי שלו זה אלוהים, זה כמו חלום, שכל מי שנמצא בתוך החלום, כשהוא אומר את המילה אני, גם משני אנשים שרבים בתוך החלום, הוא אומר, אני רוצה, אני רוצה, מי זה אני באמת? אני זה שחולם את החלום, יש אני אחד, שהוא חולם את כולם. ומה שאני בעצם רוצה לחדד פה, שהבן זה לא ישות נפרדת מהאב. הבן פירושו הגילוי של האב. זה נקרא הבן. עכשיו נגיד שרבי נחמן נגיד כותב, שעוד מעט נגיד שהבן יצא לתרבות רעה, הוא בעצם מתכוון להגיד שבחינת הבן של אלוהים יצא לתרבות רעה. זאת אומרת שאלוהים, בפרספקטיבה מסוימת השתגע. מי זה אלוהים? כל אחד ואחד מאיתנו, זה נקרא אלוהים. כל מה שקיים זה נקרא אלוהים. השיגעון של אלוהים זה אנחנו. אלוהים השתגע, ומה שיצא זה אנחנו עכשיו. מה זאת אומרת? אנחנו השתגענו בשורש, יש ישות אחת שהיא השתגעה ויצא אנחנו. כי אנחנו מדמה, אנחנו השיגעון של הדבר. שרבי נחמן אומר שבת המלך הלכה לאיבוד, הכוונה שמאלוהים עצמו חלק ממנו הלך לאיבוד, זה הכוונה. בכל מקרה, אז למלך היה בן יחיד, ורצה המלך למסור המלוכה לבנו בחייו. מה זאת אומרת רצה המלך למסור המלוכה לבנו בחייו? פה בעצם יש תשובה להרבה מאוד שאלות במשפט הזה, כי רצה המלך למסור את המלוכה לבנו בחייו. בדרך כלל, מתי מוסרים את המלוכה לבן? את המלוכה מוסרים לבן אחרי שהמלך מת, אחרי שהמלך מת, מוסרים את המלוכה לבן. כי אין שני מלכים דרים בכפיפה אחת, לא, אי אפשר שגם יהיה הבן מלך וגם אבא שלו מלך. ופה רבי נחמן אומר, ורצה המלך למסור מלוכה לבנו בחייו, שפה כאילו, מה אנחנו מגיעים למצב? שפה יש שני מלכים, גם המלך הוא מלך, כי הוא עדיין חי, הוא עדיין המלך, אבל מצד שני, הבן שלו המלך. אפילו יותר מזה אנחנו יכולים לחדד ולומר שהמלך עדיין חי, אבל הוא כביכול נח בצד, והבן שלו הוא כביכול שולט במלוכה. זאת אומרת שכלפי חוץ בכלל נראה שבכלל הבן מלך הוא השולט, והמלך הוא כאילו נח בצד, אבל המלך לא מת. מה הכוונה פה? מה בעצם זה מרמז? יש לנו שתי בחינות, יש לנו את הבחינה של הבריאה, ואת הבחינה של לפני הבריאה, ואת הבחינה של אחרי הבריאה, את הבחינה של העין, הבחינה של היש, האחדות והנפרדות, אלוהים והעולם וכו' וכו'. ורצה המלך לבשור המלוכה לבנו בחייו. פה רבי נחמן בעצם אומר לנו את התשובה האמיתית. התשובה האמיתית היא שהנפרדות היא עצמה בחינה אחת עם האחדות. מה זאת אומרת הנפרדות היא בחינה אחת עם האחדות? הכוונה היא שתדע לך שמצד האמת, כל מה שנדמה לך כאפשרי המציאות, זה בכלל מחויב המציאות. מה זאת אומרת? כי רבי נחמן במקום אחר מבאר, הוא מבאר את הנושא בתורה נון ב', שרבי נחמן אומר, על ידי התבודדות, אז האדם נכלל, הוא וכל העולם כולו נכללים במחויב המציאות. מה הכוונה שהאדם וכל העולם כולו נכללים במחויב המציאות? הכוונה היא שהאדם מבין שכל העולם כולו זה בעצם מחויב המציאות. למה? כי רבי נחמן מבאר שם שכרגע
כל מה שישנו זה אפשרי המציאות, כי זה יכול להיות קיים, יכול לא להיות קיים. ורבי נחמן אומר, אם אתה תעשה מספיק התבודדות, אתה בסוף גם אתה וגם כל מה שקיים תיקלל במחויב המציאות. זאת אומרת, אתה תבין שהכל בעצם זה מחויב המציאות. זאת אומרת שכל האפשרי המציאות יהפך ביניך למחויב. מה זאת אומרת? שכל מה שאתה יודע על אלוהים, על האין סוף, על העין, על הסיבה של עצמה וכו' וכו', הכל זה יולבש על הבחינת אפשרי. עכשיו, מה הכוונה? הכוונה היא כזאת. אלוהים הוא טוב, הוא קוד יכול, אוקיי? כולנו קיבלנו קרדיט. לצורך הדיון, כולנו קיבלנו קרדיט, כי כולנו זה אלוהים בעצם. כאילו, העני האמיתי של כולם זה אלוהים, אוקיי? אז כולנו קיבלנו פה קרדיט. אז אלוהים הוא טוב והוא קוד יכול. עכשיו, בגלל שאלוהים הוא טוב והוא קוד יכול, לכן הוא פרה, לכן, תתרגזו טוב טוב, לכן הוא ברא אין סוף אלוהים כמותו. כמותו. כמה אלוהים יש? אין סוף. למה יש אין סוף אלוהים? כי כל מה שקיים זה אלוהים. עכשיו, אמרתי פה דבר בהיפוכו. למה דבר בהיפוכו? כי אלוהים הוא ישות אינסופית. אז אם הוא ישות אינסופית, אז לא יכול להיות יותר מאלוהים אחד. כי אם הוא אינסופי, אז יכול להיות יותר מאלוהים אחד. אז זה דבר בהיפוכו. אם אתה אומר שיש הרבה אלוהים, וכל אחד מהם הוא אינסופי, אז זה לא יכול להיות רגע. אם הם אינסופיים, אם אחד הוא מספיק שהוא אינסופי, זה מבטל את כל שאר הישויות, אז איך זה יכול להיות? ולמרות שאמרתי דבר ויפוכו, אנחנו נפיח את זה ככה. זאת אומרת, מצד האמת, כל הישויות שנפרדות אחרי הבריאה, הן בערך כל הישויות, כי לפני הבריאה יש לנו ישות אחת, ואחרי הבריאה יש לנו הרבה ישויות. וכל הישויות שנפרדות אחרי הבריאה, כולם בעצם, כל אחת ואחת, ישוות ערך מוחלט לישות האחת שהייתה לפני הבריאה. זאת אומרת, כמו שלפני הבריאה הכל היה אחד מוחלט, ככה אמצעות הדעל מהיך, אמצעות הדעל מהיך, אמר להם, פה. אצביע להם פה. כל מקום זה נקרא אמצעות הדעל. זאת אומרת, כל מחשבה במחשבה, כל צמצום וצמצום, מצד האמת הוא אינסוף. השכל האנושי של האדם לא תופס ככה את המציאות, אבל מצד האמת, כל צמצום וצמצום שקיים בעולם, מצד האמת הוא אין סוף ואין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו על כל צמצום וצמצום. למרות שהשכל לא מבין את זה. אבל אם אתה אומר שיש כמה צמצומים, אז איך יכול להיות שכל צמצום הוא אין סופי? כי אם הוא אין סופי, אז איך יש כמה צמצומים, איזה צמצומים שונים? אבל אף על פי כן, מסר המלך את המלוכה לבלו בחייו, כי האתאיסטים חושבים שאלוהים, כאילו יש אלוהים, ושיש עולם, יש בני אדם, שהם כאילו נפרדים מהבורא. ואלוהים ברא אותך כדי להיטיב וכל מיני שטויות כאלה ואחרות, כן? אבל מאז אתה שואל אותם, אז למה הוא ברא לך חיסרון? אז למה הוא ברא לך חיסרון? אם אלוהים כל כך טוב, הוא רוצה להיטיב לך, שהיה בורא אותך כמותו, שהיה בורא עוד אלוהים. האם אלוהים יכול לעשות אבן שהוא לא יכול להרים אותה? כן, הוא יכול לעשות אבן שהוא לא יכול להרים אותה, ולכן הוא יכול לעשות אבן שהוא לא יכול להרים אותה, ואף על פי כן להישאר אלוהים. ולכן, אלוהים יכול לברוא עוד אלוהים, כמותו, בצלמו, כדמותו ממש, אותו דבר, איזה, זה אותו אחד, שמצד אחד לא יהיה הבדל ביניהם, ומצד שני, עדיין יהיה הבדל ביניהם. ואז יכולות להיות כמה ישויות, שהם כולם בעצם יהיו אלוהים, וכולם יהיה טוב בעצם באותו מידה. מאחר בעצם שאלוהים יש לו יכולת אינסופית וטוב אינסופי, לכן בעצם הוא ברא אין סוף אלוהים כמותו. אלוהים ברא אין סוף אלוהים כמותו. זאת אומרת, צריך לזכור, להבין פה את העניין. זה לא שיש לנו אלוהים אחד ובריאה וצמצומים, אלא יש לנו אין סוף אלוהים. עכשיו, נכון שזה נגד השכל. כן, נכון שזה נגד השכל. אבל מי שיחקור ויתבונן בסוף יגלה שככה זה הדבר, שכל צמצום הוא בעצם אין סוף. כל צמצום הוא בעצם אין סוף, הוא אחד באחדות מוחלטת עם לפני הבריאה. לפני הבריאה פירושו שכל מה שאתה יודע על מה שהיה לפני הבריאה, זה נכון בעצם לגבי כל מה שאתה יודע על מה שקורה אחרי הבריאה. זאת אומרת שכל מה שאתה יודע לגבי אלוהים לפני הבריאה, זה נכון בדיוק אותו דבר לגבי כל צמצום וצמצום שקיים בתוך הבריאה. ולכן האמת היא שכלמה כי המחויב המציאות והאפשרי המציאות זה שני צדדים שונים של אותו מטבע. זאת אומרת, יש לנו ישות אחת, נגיד יד, ששני צדדים שונים שלה. מצד אחד היא צמצום, צמצום יד נמצאת בתוך זמן, בתוך מקום, מצד שני היא בו זמנית
נמצאת בלי זמן, בלי מקום, ישות אינסופית, ממלאת את כל המקום, ממלאת את כל הזמן, מחיה את הכל. היד הזאת מחיה את כל העולם כולו, אוקיי? לא דווקא היד, אלא כל דבר ודבר. ולכן, ולכן התרכזו, ולכן לומר שאלוהים ברא אינסוף אלוהים כמותו, יש בזה גם כן קאץ' מסוים. למה? כי אם אתה אומר ברא אותם, אז הם לא נצחיים, אז הם לא אלוהים. כאשר אני אומר שאלוהים ברא אינסוף אלוהים כמותו, לא הכוונה שיש אלוהים שברא אינסוף אלוהים כמותו, כי אם הוא ברא אותם, אז הם ברא אלוהים, הם כבר נבראים, הם כבר לא קדמונים. כשאני אומר אלוהים ברא אינסוף אלוהים כמותו, הכוונה היא שתדע לך שמצד האמת, כל מה שקיים זה אלוהים. זה הכוונה, שתבין, שתבין שהבחינת אלוהים מתפשטת על כל, על כל הנבראים, על מה שנראה לך שזה נבראים, תבין שמצד האמת זה הכל אלוהים. זאת אומרת, אלוהים ברא אינסוף אלוהים כמותו. הכוונה שתבין שהכל זה אלוהים. שיש לנו בעצם אינסוף אלוהים, כי כל ישות וישות היא אלוהים. שזה בעצם התשובה לשאלה איך אלוהים צמצם את עצמו. התשובה היא שהוא לא צמצם את עצמו. הוא לא צמצם את עצמו. כל דבר ודבר שקיים, זה עצמו מרכז היקום, מה שנקרא אמצעות הדענמה. כל דבר ודבר הוא אמצעות הדענמה. כל דבר ודבר הוא אמצע עולם, הוא מחיה את הכל, הוא מהווה את הכל. וכולי וכולי. ואני אוסיף עוד דבר, שזה גם כן קשור לעניין של המקיפים מעל הזמן. מה זאת אומרת מקיפים מעל הזמן? כי לכאורה מה שהיה מקובל לחשוב, שיש לנו זמן, ומה שמקיף את הזמן זה אין סוף. זאת אומרת, יש לנו את הזמן, את המקום שיש בתוכו מלא צמצומים, ומעליהם יש את אלוהים שהוא אלוהים אחד, ובזה נגמר הדיון. ורבי נחמן כותב לנו, שיש מקיפים מעל הזמן. מה זאת אומרת מקיפים? מקיף למקיף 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 מעל הזמן. אבל רגע, אבל מעל הזמן זה כבר אינסוף. אז מה שייך לומר שיש מקיף לאינסוף? מה יכול להקיף את האינסוף? אתה אומר שיש מקיף למקיף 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 עד אינסוף? רבי נחמן כותב שעולם האמונה, שהוא אינסוף, הוא עצמו יש לו עוד אמונה מעליו. עולם העירה, שהוא עצמו באינסוף, יש לו עוד משהו עירה מעליו. מה הכוונה? הכוונה רבי נחמן אומר לך שתדע לך שאין בורא, שיש בורא לבורא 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 עד בסוף, שזה נקרא מקיפים מעל הזמן, שהשכל לא יכול לדבר ממה שרבי נחמן אמר, שהשכל הגבוה ביותר שאפשר לדבר ממנו בעולם הזה, שזה נקרא השכל של זר אנפין, הוא ההבנה שהכל אחד. אבל רבי נחמן אומר, אחרי שתקבל את השכל שהכל טוב והכל אחד, עכשיו אנחנו נוכל להתחיל לדבר איתך מהשכל של עתיק הסתימה. השכל של עתיק הסתימה, הכוונה, המקיפים שמעל הזמן. השכל שהוא לא נכנס ב... שהוא כביכול לא נכנס בשכל הרגיל. ומה יש שם? מה יש בשכל הזה במקיפים בעתיק הסתימה? יש בעצם את הפרדוקסים האלה. כי כשאנחנו רואים שיש מקיף למקיף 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 מעל הזמן, זה פרדוקס. כי מצד אחד מעל הזמן כל אחד. אז אם כל אחד, מה שאנחנו אומר שיש מקיף למקיף מעל הזמן? אבל מצד שני, שתדע לך שיש מקיף למקיף גם מעל הזמן, שבפרקטיקה זה אומר שתדע לך שמישהו ברא את אלוהים. מי ברא את אלוהים? אלוהים אחר. ומי ברא את אותו אלוהים אחר שברא את אלוהים שלנו? עוד אלוהים אחר. ומי ברא את אותו אלוהים? עוד אלוהים אחר. וכולי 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 עד לסוף. אבל מצד שני, כולם אחד. מצד שני, כולם אחד. וכמובן, שלא יהיה פה טעות, אני לא מדבר על האלוהים היהודי, כי הוא עדיין לא נמצא באחדות. הוא עדיין לא באחדות. האלוהים היהודי, כפי שאמרתי כמה פעמים, הוא בעצם השטן. למה הוא השטן? כי הוא נפרד מהבריאה. אחרי שאנחנו מגיעים לאלוהים האמיתי, שהוא ברא את האלוהים היהודי, שהוא בעצם השטן, דהיינו, שאנחנו מבינים את פרספקטיבת האחדות שבה הבורא והבריאה זה אחד, שזה בעצם אלוהים, עכשיו בעצם יש לנו אלוהים שברא אותו, ואלוהים שברא אותו, ואלוהים שברא אותו, ואלוהים שברא אותו, עד אינסוף, אוקיי? רק אחרי שהבנו שהכל אחד, רק אז אנחנו מתחילים בורא לבורא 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 עד אינסוף, ואף על פי כן הם כולם בעצם, הם בעצם כולם ישות אחת. אותו דבר גם ברמה הרוחבית, רוחבית שלנו, למה? כי יש לנו בעצם, בתוך הזמן והמקום, יש לנו אינסוף ישויות. המקום הוא אינסופי והזמן הוא אינסופי. זה אינסוף כפול אינסוף, אינסוף מקומות ואינסוף זמנים. והרעיון הוא, הרעיון הוא בעצם שכל ישות וישות גם היא אלוהים בו זמנית. כולם אלוהים, זאת אומרת, מצד אחד, כאילו בכל רגע ורגע ובכל מקום, כאילו כל רגע וכל מקום, מחיה את כל שאר הרגעים ואת כל שאר המקומות. שזה נקרא בעצם שכל...
שכל דבר ודבר הוא סיבת עצמו והוא מחיית, והוא המסורב של כל שאר הדברים. בין כך ובין כך, המסר הוא פשוט. המסר הוא שכל מה שאנחנו, שאתה יודע לגבי מחויב המציאות, מה זאת אומרת מחויב המציאות? כל אחד, יש כאלה שאפילו לא יודעים מה זה מחויב המציאות, כן? הכוונה היא שבנם צריך להעמיק וכו' וכו' וכו', ללמוד, לחקור, להתבונן, להבין מה זה נקרא מחויב המציאות. מחויב המציאות פירושו להבין את מהות המציאות, להבין את ההוויה שמהווה את המציאות, להבין מה זה אלוהים, להבין מה זה אין מקום, אין זמן, להבין מה היה לפני המפץ הגדול, להבין מה יש לפני בריאת העולם, ואחרי שהבנת שזה נקרא מחויב המציאות, ואחרי שהבנת מה היה לפני בריאת העולם, לפני המקום, לפני הזמן, מעל הזמן, מעל המקום, עכשיו תבין שבעצם כל העולם שלנו הוא בכלל בחינה אחת עם מה שהיה לפני הזמן ולפני המקום, כי אין הפרדה בלפני הבריאה לאחרי הבריאה. קודם כל אתה צריך להבין מה זה לפני הבריאה, כי אם לא תבין מה זה לפני הבריאה, אז לא תצליח לחבר אותו לאחרי הבריאה. אז קודם כל תבין מה זה נקרא לפני הבריאה, ואחרי שתבין מה זה לפני הבריאה, עכשיו תחבר את זה למה שיש אחרי הבריאה. זאת אומרת שתבין שמצד האמת זה דבר אחד, כאילו כל מה שנכון לגבי הנפרדות נכון לגבי האחדות, כל מה שנכון לגבי האחדות נכון בעצם לגבי הנפרדות. וזה הרעיון שרצה המלך למסור המלוכה לבנו בחייו, וזה הפואנט פה בעניין. כאילו הכוונה שיש לנו שני מלכים, יש גם את המלך הראשון וגם את הבן של המלך, גם את הבן של המלך. עכשיו, מה שרבי נחמן פה אמר, שהיה לו בן יחיד, כי נכון אם היה לו כמה בנים, אז הוא מפצל ביניהם את המלוכה. עכשיו בפועל, מצד האמת, לאלוהים יש כמה בנים, כן? כי אלוהים ברא את המקום ואת הזמן, מהווה, מה זה אלוהים ברא? הכוונה, ההוויה מהווה את המקום ואת הזמן, וכבר יש לנו שני פיצולים, כבר יש לנו שני בנים, יש לנו את הבן שהוא המקום, ויש לנו את הבן שהוא הזמן, ובתוכם יש אינסוף בנים. רבי נחמן אומר לך, לא, עכשיו אם היו לנו אינסוף בנים, אז היו אומרים, הוא מסר את המלוכה לבנו בחייו, אבל זה לא מלוכה בשלמות. זה לא מלוכה בשלמות. למה זה לא מלוכה בשלמות? כי יש לנו אינסוף בנים, אז המלוכה התפצלה בין כולם. אז רבי נחמן אומר לך, לא, היה לו בן יחיד, שתדע לך שמצד האמת, כל אחד ואחד הוא אלוהים בכבודו ובעצמו, כל ישות וישות. למה? כי היחיד היחיד זה אלוהים, הוא אחד, הוא היחיד. מה זה יחיד? יחיד פירושו אינסופי. כי אם יש עוד מלבדו, אז הוא לא יחיד. רבי נחמן אומר לך, היה לו בן יחיד, שתדע לך שגם הבן היה יחיד. זאת אומרת שמצד האמת, גם הבן אין עוד מלבדו. כי אין הבדל בלפני הבריאה לאחריה, אוקיי? גם הצמצום הוא אינסופי. למרות שזה לא מובן, אבל זה ככה זה, ומי שיחקור יגלה שככה זה. לא צריך פה להאמין, פשוט להתבודד, ובסוף לראות שככה זה. ושימו לב לעוד משהו מעניין, ורצה המלך למסור המלוכה לבנו בחייו. רבי נחמן פה לא אמר למה הוא רצה למסור המלוכה לבנו בחייו, הוא לא הסביר. תכף כביכול הוא יסביר שהמלך מאוד שמח מזה, כן, אבל רבי נחמן, וכביכול בגלל שהוא מאוד שמח, לכן הוא רצה למסור את המלוכה לבנו בחייו. אבל זה לא נכון, זאת אומרת, בוא נשאל, למה המלך רצה למסור את המלוכה לבנו בחייו? אז הטיפשים יגידו, מה, אתה לא יודע? רבי נחמן אמר שאם הבן מלך יהיה מלך, אז המלך יהיה מאוד שמח. לכן הוא רצה למסור את המלוכה לבנו בחייו, כי זה עשה אותו מאוד שמח. אבל הטיפשים לא מבינים שזה לא היה כלום. כי זה יעשה אותו מאוד שמח אחרי שהוא רצה למסור את המלוכה לבנו בחייו. זאת אומרת, בגלל שהוא רצה למסור את המלוכה לבנו בחייו, אז אם בנו ייקח את המלוכה בחייו, אז הוא יהיה מאוד שמח. אבל למה מלכתחילה בכלל הוא רצה למסור את המלוכה לבנו בחייו? מה בכלל יצר את הרצון שלו? פה רבי נחמן לא, שזה בעצם השאלה איך נוצר הרצון של אלוהים, פה רבי נחמן לא עונה על השאלה הזאת. התשובה לשאלה איך נוצר הרצון של אלוהים היא ההבנה שאין הבדל בלפני לאחרי. אם אתה מבין שכל מה שקיים עכשיו הוא בדיוק כמו לפני הבריאה, אז אין לך שאלה מה יצר את הרצון של אלוהים, כי זה אחד. כי לפני הבריאה ואחרי הבריאה זה אחד, ולפני הרצון ואחרי הרצון זה אחד. אז מה שייך איך נוצר הרצון הראשון? לא נוצר, הכל זה אחד, לפני ואחרי זה אחד בכלל. שימו לב שגם בסיפור על בת המלך, רבי נחמן אומר, ונזרק מפיו דיבור, שאל אותו ויקח אותך. רבי נחמן אומר, נזרק. מה זאת אומרת נזרק? כמה שזה לא היה עם שכל, שתבין שהעולם נברא לא באיזה תהליך לוגי, חשיבתי, תכנן עשה. כאילו, רצה. נזרק מפיו הדיבור. שאל אותו ויקח אותך. מה זאת אומרת נזרק מפיו הדיבור במעשה בעבודת בת מלך?
נזרק בפיו הדיבור, הכוונה היא כאילו נפלט לו, יצא, כאילו בלי לשים לב. כאילו כל העולם כולו נוצר בצורה אקראית, מה שנקרא. יצא, איך זה יכול להיות? ומי יצר את האפשרות שתהיה אפשרות אקראית? כי נניח שנאמר שכל נוצר בצורה אקראית, אוקיי? אבל מי יצר את האפשרות של האקראיות? ומי יצר בכלל שתהיה אפשרות ליצור את העולם? לא אכפת לנו אם זה נוצר אקראי או מתוכנן, אבל איך בכלל קיימת אפשרות שיהיה עולם? בכל מקרה, התשובה היחידה לשאלה הזאת זה על ידי שאתה מבין שזה אחד. אם אתה מבין שלפני ואחרי זה אחד, אז אין לך שום שאלה. אין לך תשובה, אבל גם אין לך שאלה. כי אם הכל אחד, אז אין שום שאלה. בכל מקרה, רצה המלך לפסור המלוכה לבנו בחייו. בחייו. בחייו פירושו שתבין שגם אחרי הבריאה עדיין המלך חי. מה זאת אומרת המלך חי? פירושו עדיין המלך הוא אינסופי. כמו שלפני הבריאה הוא היה אינסופי, המלך שהוא המלך היחיד, כי הוא אינסופי. ככה גם עכשיו המלך עדיין בחייו, שתבין שגם עכשיו המלך עדיין נמצא בחייו, עדיין המלך אינסופי, כי עדיין אין שינוי מלפני הבריאה לאחר הבריאה, למרות שאתה רואה מולך מלא צמצומים, אינסוף צמצומים. כל מקום וזמן זה צמצום. זה ישות נפרדת, אבל רבי נחמן אומר לא, תדע לך שזה... את המלוכה לבנו בחייו, גם עכשיו המלך עדיין חי, הכל אחד כמו לפני הבריאה, שלא יהיה לך ספקות בעניין הזה. ועשה משתה גדול, ובוודאי בכל פעם שהמלך עושה בעל משתה, הוא שמחה גדולה מאוד. בפרט אתה, שמסר המלוכה לבנו בחייו, ובוודאי שמחה גדולה מאוד. רבי נחמן מסביר את גודל השמחה, אבל צריך לזכור למה גודל השמחה? כי אם אלוהים אחד זה טוב, כי זה שלמות, אז אם יש לנו אין סוף שלמויות, זה עוד יותר טוב, כן? אבל צריך לזכור שזה הכל רק אחרי שהמלך רצה למסור את המלוכה לבנו בחייו. אם הוא לא היה רוצה למסור את המלוכה לבנו בחייו, אז זה לא היה שמחה כל כך גדולה. זאת אומרת, כי אנשים חושבים, איך שאמרתי קודם, הוא רצה למסור את המלוכה לבנו בחייו בשביל השמחה הגדולה. אבל זה לא נכון, כן? כי זה לא עונה על השאלה עדיין למה הוא רצה. כאילו כל השמחה כולה, זה רק אחרי שהוא רצה, בגלל שהוא רוצה למסור את המלוכה לבנו בחייו, לכן בעצם יש שם שמחה כל כך גדולה. בפרט אתה שמסר המלוכה לבנו בחייו, בוודאי היה שמחה גדולה מאוד. ובאו שם כל השרי המלוכה וכל הדוכסים והשרים, הוא שמחים מאוד על המשתה. וגם המדינה היו נהנים מזה שמוסר המלוכה לבנו בחייו. כל כבוד גדול. אז הרעיון בעצם של השרי מלוכה זה בעצם כל הכוחות שיש בעולם. הכוונה היא, מי זה בעצם השרי מלוכה? השרי מלוכה בעצם זה אלה שנמצאים מתחת למלך, והם אלה שבעצם מוציאים את פקודת המלך לביצוע. הכוונה הממונים שהמלך ממנה אותם. עכשיו, השרי מלוכה מאוד היו נהנים מזה שמוסר המלך המלוכה לבנו בחייו. למה מאוד היו נהנים מזה? מה האינטרס שלהם? שהמלך יפסור את המלוכה לבנו בחייו. העניין הוא שכל השרי מלוכה האלו הם בעצם הבנים של המלך. כי כל מה שמשתלשל מתחת לאלוהים, יש לנו את אלוהים, שזה בעצם הכוח הראשון, הסיבה הראשונה, ויש לנו את השרי מלוכה. מה זה השרי מלוכה? השרי מלוכה הכוונה הישויות שיש אחרי הבריאה. זה בעצם נקרא השרי מלוכה. כולם היו שמחים מכך שהמלך מוסר את המלוכה לבנו בחייו. זאת אומרת, רבי נחמן בעצם אומר שתדע לך שכל ישות וישות, כל שר מלוכה, הוא בעצם אלוהים בפני עצמו. זה הכוונה. אז קודם כל ככה, כל השרי מלוכה וכל הדוכסים והשרים, הכוונה כל הכוחות שיש מתחת לאלוהים, שבעצם זה, עוד פעם, זה בחינת הבן של המלך. והיו שמחים מאוד על המשתה. זאת אומרת, היו שמחים מאוד מזה שיש שם את המשתה ואת השמחה ואת בחינת אחדות. והיו שמחים, וגם מדינה הוא נהנים מזה שמוסר המלוכה לבנו בחייו. זאת אומרת, הייתה שם שמחה מאוד גדולה. דרך אגב, מה זה המדינה? המדינה, עוד פעם, המדינה זה מבחינת המלכות של המלך. זאת אומרת, יש לנו את המלך, יש לנו את המלכות, שזה בעצם המדינה. מי זה המלכות? המלכות פירושו השכינה. עולם העשייה, העולם הגשמי, זה בעצם נקרא המלכות, השכינה, העולם הזה. זה נקרא השכינה, המלכות, השכינה, זה מילים נרדפות לאותו דבר. הכוונה היא שכל הבחינות התחתונות שמחות כאשר בעצם נכללות באחדות. זה הכוונה. הוא נראה מזה שמוסר המלוכה, אני לא מכיר, כבוד גדול למלך. ולמה זה כבוד גדול למלך?
עכשיו אני אשאל שאלה, אם זה באמת כבוד כל כך גדול למלך שהוא מוסר את המלוכה לבנו בחייו, אז למה בעולם ובשמי שלנו לא כל המלכים מוסרים את המלוכה לבנם בחייהם? מסיבה פשוטה, כי זה בדיוק הכבוד של המלך. למה זה הכבוד של המלך? כי כל המלכים בעולם, אין שני מלכים דרים בכפיפה אחת, מלך בשר ודם, אם הוא עכשיו ייתן לבן שלו את המלוכה, אז הוא יהיה פחות מלך. אז מה, מאיזה סיבה שהמלך ירצה להיות פחות מלך? עם כל הכבוד שהוא אוהב את הבן שלו, אבל הוא רוצה גם להיות מלך. הוא לא יכול גם להיות מלך וגם הבן שלו להיות מלך, כן? אבל פה זה כבוד גדול מאוד למלך, כי המלך יכול למסור את המלוכה לבנו בחייו, אף על פי כן להישאר מלך. זה הכבוד של המלך, כי מלך בשר ודם לא יכול לברוא אבן שהוא לא יכול להרים אותה. למה הוא לא יכול לברוא אבן שהוא לא יכול להרים אותה? כי אם הוא בורא אבן שהוא לא יכול להרים אותה, אז הוא כבר לא כל יכול, הוא כבר כביכול צמצם את יכולתו, אז הוא כבר לא מלך. אבל אלוהים הוא מלך כל כך גדול, זאת אומרת שמה זה נקרא אלוהים? אלוהים זה לא מישהו, הכוונה שתבין, שבחינת האחדות היא כל כך גדולה, האחדות של המציאות היא כל כך גדולה, עד כדי כך שהיא יכולה לצמצם את עצמה, ואף על פי כן להישאר באחדות. זה הכוונה. עכשיו, מה זאת אומרת היא יכולה לצמצם את עצמה? היא לא, אין שם שינוי, כי באחדות אין שינוי. הכוונה היא, מהצד שלנו אנחנו רואים את זה שהיא צמצמה את עצמה, אבל מצד האמת היא לא צמצמה את עצמה, מצד האמת היה הווה, אם נגיד היה רק אלוהים, אוקיי? האם היה שאלה מי ברא אותו? למה? נגיד שהייתה בעולם רק ישות אחת נצחית שקיימת כל הזמן בכל מקום, בלי זמן ובלי מקום, אוקיי? נגיד שהייתה קיימת רק ישות אחת נצחית. האם הייתה שאלה איך היא נוצרה? למה היא נוצרה? לא הייתה את השאלה, כי יש רק ישות אחת, אז מה השאלה? יפה לא נוצרה, יפה לא השתנתה, אין שום שינוי, אז אין שום שאלה. מרגע שיש לנו לפני ואחרי, את אומרת, רגע, מה שינה? מה ההבדל מלפני שאלוהים רצה לאחרי שאלוהים רוצה? והתשובה היא שתבין שגם עכשיו, למרות שאתה רואה את כל הצמצומים שבעולם, המצב הוא בדיוק כמו לפני הבריאה. כי כל צמצום וצמצום הוא בעצם אחדות מוחלטת עם הבורא לפני הבריאה. זאת אומרת, כל צמצום, כל אפשרי במציאות, הוא בעצם גם מחויב במציאות. כי אפשרי ומחויב זה שני צדדים שונים של המטבע, ולכן רבי נחמן אמר, ונקרא הוא וכל העולם במחויב במציאות. זאת אומרת, אתה מבין. מה זאת אומרת? כי רבי נחמן אומר, אם אתה תעשה מספיק התבודדות, הוא וכל העולם נכללים במחויב המציאות. רגע, אבל למה כל העולם? מילא אתה נכללת במחויב המציאות, אבל למה כל העולם נכלל במחויב המציאות? מה הסיבה? רבי נחמן אומר, אם אתה תתבודד, מה זה נקרא להתבודד? להתבודד, הכוונה תבדיל את עצמך. מה זה להתבודד? להתבודד פירושו להתרחק. אם אתה תצליח להרחיק את עצמך לגמרי מהעולם הזה, לצאת מהזמן והמקום, דיינו להיכלל באין סוף, רבי נחמן אומר, גם כל העולם נכלל איתך במחויב המציאות. אז זאת אומרת, כל העולם נכלל במחויב המציאות. איך כל העולם נכלל במחויב המציאות? כי לכאורה זה פה, יש פה איזה עניין שצריך לחשוב עליו. כי תמיד מה שחושבים זה, אתה יהיה לך טוב, אתה תקרא לנו מחויב המציאות, ועדיין אבל אתה תחיה בעולם שבו יש אנשים שהם לא נתלולים במחויב המציאות. אבל רבי נחמן אומר משהו אחר, רבי נחמן אומר, תיכלל אתה, וכל העולם כולו ייכלל איתך במחויב המציאות. זאת אומרת, להיכלל, ואני אסביר, כי להיכלל במחויב המציאות, פירושו להבין שכל מה שקיים זה מחויב המציאות. זה הכוונה להיכלל במחויב המציאות, להבין שאין עוד מלבדו. להבין שכל מה שקיים, רק כאשר הכל נכלל במחויב המציאות, רק אז גם אתה נכלל במחויב המציאות. אתה לא יכול להיכלל במחויב בלי שכל העולם כולו נכלל במחויב. אתה לא יכול לחזור בתשובה שלמה אם אתה חושב שיש אנשים רשעים בעולם, כן? רק אם אתה מבין שאין טוב ורע בעולם בשום מקום, רק אז אתה חוזר בתשובה שלמה. כי אחרת תמיד יהיה לך איזה משהו רע, כן? הרעיון הוא חזרה בתשובה שלמה, שבאדם רוצה לחזור בתשובה שלמה, זה רק אחרי שתבין שאין טוב ורע בעולם, שהכל אחד, זה עצמו יחזיר גם אותך בתשובה שלמה. כאשר כל הבריאה כולה נכללת בבורא, וכל הנאצלים נכללים במעציל, אז ממנה גם אתה נכלל במחויב המציאות. כן, זה הכוונה שכולם נכללים במחויב המציאות. כי הוא כבוד גדול למלך, וזה הכבוד של המלך, זה היופי של האחדות, שהאחדות כל כך גדולה, שהיא יכולה לצמצם את עצמה, לעשות לפני ואחרי, ואף על פי כן לא יהיה הבדל בין לפני לאחרי. והיה שם שמחה גדולה מאוד, והיה שם כל מיני שמחה,
מקלות זמר וקומדיות, משחקי הצגות וכותבים לי זה כל מיני שמחה, הכל היה שם על המשתה. זה בעצם בחינה אחת עם מה שרבי נחמן אומר, הוא באיחד יתרו על כל הטובה. מה זה באיחד יתרו על כל הטובה? רבי נחמן אומר, כי בעולם שלנו יש הרבה, יש בעולם שלנו הרבה הנאות, הרבה הנאות, יש אכילה ושתייה ונשים וכספים וסיפורים ועניינים ומלא סוגי הנאות, אבל אף אחד לא יכול ברגע אחד ליהנות מכל ההנאות בבת אחת. אתה לא יכול בבת אחת ליהנות מכל ההנאות. כל ההנאות בבת אחת אתה לא יכול, כי אם אתה נמצא בפריז, אתה נמצא ברומא, אתה לא יכול בבת אחת להיות בשתי... אם אתה, נגיד שלהתקלח מים קרים זה כיף, ולהתקלח מים חמים זה כיף, אתה לא יכול בבת אחת ליהנות משתי ההנאות. תחליט, או שאתה בקרים או שאתה בחמים, אתה לא יכול גם וגם. אבל... שם היה את כל מיני שמחה, מה זאת אומרת? כאשר כל הבחינות נכללות באחדות, יש לך בעצם את כל, את כל המיני שמחה. זה העניין. למה? כי שם בשורש יש לך הכל. זה מה שרבי נחמן אומר, ויחד את כל הטובה. הכוונה היא שתהנה מכל הטובה, שתגיע לשורש של כל הדברים שבעולם, ואז תהנה מהשורש. זה הכוונה ויחד את כל. אז פה רבי נחמן אומר, שתדע לך, שבשורש, כאשר מסר את המלוכה לבנו בחייו, כאשר אתה מבין שהבן מלך הוא יחיד, למרות שאתה רואה הרבה בנים, אתה מבין שזה בן יחיד, ואתה מבין שכל הבנים כולם נכללים בשורשם, אז יש לך את כל השמחות. וכשנעשו שמחים מאוד, שימו לב, כשנעשו שמחים מאוד, יש פה את העניין של המילה מאוד, מה זה מאוד? כי הרע נקרא טוב מאוד, הרע מלאך המוות, סיטרא דמונטא, אוקיי? נקרא טוב מאוד, למה מאוד? כי שני סיבות, תכף נסביר למה, אבל צריך לזכור, לפעמים אם זה יותר טוב מטוב אז זה כבר רע. זאת אומרת, אם אתה מנסה לקחת דבר טוב ולעשות אותו יותר טוב, בעצם הפכת אותו לרע, לכן זה נקרא טוב מאוד. עכשיו, כי לפעמים... כי תלוי איך מסתכלים על זה, בוא נפשט את העניין, בוא נקצר את העניין, נושא פשוט. אם הבריאה מחוברת לבורא, אז זה טוב מאוד, אז זה כביכול יותר טוב מאשר לפני הבריאה. כי אם כל הישויות, כל הצמצומים שיש בעולם, הם בעצם נכללים בשורשם, שהם בעצם אלוהים, אז זה טוב מאוד, כי מה עדיף שיהיה אלוהים אחד או שיהיה אינסוף אלוהים? מה עדיף שתהיה שלמות אחת או שיהיה אינסוף שלמויות אינסופיות? ברור שעדיף שיהיה אינסוף שלמויות. לכן זה נקרא טוב מאוד. אבל אם הישויות הן לא נכללות בשורשם, אז הטוב מאוד הזה הוא סיטרא דמונטא, אז הטוב מאוד הזה הוא מאוד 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 רע. כי אז הצמצומים הם מאוד רחוקים מהבורא, כן? זה מאוד רע. השאלה היא זה תמיד האם זה קשור לשורשו או לא. אם זה קשור לשורשו, אז זה יותר טוב מאשר לפני, כביכול. ואם זה, למה כביכול? כי עדיין צריך לזכור, כי מצד האמת, לפני הבריאה גם היה טוב, גם היה טוב מושלם, זאת אומרת, כי לפני שהיה, כי עכשיו מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, אתה יודע, אם יהיה לנו הרבה אלוהים, אם יהיה הרבה שלמויות, אם יהיה לנו אין סוף צמצומים שכולם מחוברים לשורשם, זה הרבה יותר טוב מאשר שיהיה לנו רק אלוהים אחד, כן? אבל זה, וזה כאילו עוד נשמע הגיוני מה שאני אומר, אבל זה לא נכון, כי זה נכון רק אחרי שיש לנו כבר את הרצון הזה. אבל לפני הבריאה, עדיין לא היה רצון בכלל שיהיה לנו יותר טוב. לפני הבריאה ישות אחת, השלמות, אנחנו לא צריכים, כי צריכים לזכור, אם אנחנו רואים שאחרי הבריאה, כשהיא מחוברת לשורשה, זה יותר טוב, זאת אומרת שאנחנו כביכול אומרים שלפני הבריאה זה פחות טוב. אבל לא, לפני הבריאה זה שלמות. זאת אומרת, לפני הבריאה, ונקרא עוד דיבה ונסביר את העניין. וכשנעשו שמחים מאוד, עמד, ולכן שימו לב על המאוד, כי יש פה יותר מדי שמחה. עמד המלך ואמר לבנו, כי רבי נחמן אומר, האמת היא אחת, ואין לי הרבה אמת. אין הרבה אמת, אבל הנה, יש לנו הרבה אמת, כי יש לנו הרבה אמיתות. כי כל הדברים הם אמת, הכל אמת, כי הכל זה מחויב במציאות. אמת פירושו מחויב במציאות. אם אנחנו רואים שהכל מחויב במציאות, אז יש לנו הרבה אמת. אבל לפעמים עם הרבה אמת הזה זה כבר נוצר שקר, כן? יש בזה הרבה, הרבה עניינים. יש בזה כמובן תהפכים. כי מצד אחד הכל אחד, כל הישויות הם אחד, מצד שני פיצולים. יש בזה הרבה עמקויות, צריך להתבונן בהם. עמד המלך ואמר לבנו, היות שאני חוזה בכוכבים,
בגלל שאני חוזה בכוכבים, ואני רואה שאתה עתיד לתת מן לעתיד לרד מן המלוכה. עתיד לרד מן המלוכה. זאת אומרת, אלוהים אמר לבן שלו, אמר לו, תקשיב, אני רואה שאתה תרד מהמלוכה. אין פה שתי אפשרויות. זה לא שאולי תרד מהמלוכה, או אולי לא תרד מהמלוכה. אתה בטוח שתרד מהמלוכה בשלב כזה או אחר. ולמה? למה? אז כך, בוא נסביר. להיות שאני חוסה בכוכבים, אז לכאורה, מה הכוונה? הכוונה היא תמיד, בגלל שאלוהים הוא ברא את הזמן, אז הוא יודע מה יהיה, אז הוא אומר לך, תקשיב, ועוד כל שכן שהוא בכלל מהווה אותך, אז הוא אומר לך, תקשיב, אני יודע שאתה תרד המלוכה, אני יודע שיום אחד אתה תשכח שאתה אלוהים. אבל יש פה עוד עניין, כי רבי נחמן אומר, לכן גלה עמים מבלי דעת. מה רבי נחמן מסביר? גלה עמים מבלי דעת, הכוונה היא ש... עם ישראל נמצא בגלות, מי זה עם ישראל? הכוונה, כל מי שקיים בעולם, כל התודעות, כל הנשמות, כל הישויות, זה נקרא עם ישראל. כל ביטוי של אלוהים הוא נקרא ישראל. אז עם ישראל נמצא בגלות, מה הכוונה עם ישראל נמצא בגלות? הכוונה היא שהנשמה, השכינה נמצאת בגלות בגלל המזלות. זאת אומרת, בגלל חוקי הפיזיקה, מה זה המזלות? המזלות זה כדי בעל הכוכבים, מה זה כוכבים? הכוכבים, בזמנו של רבי נחמן, זה היה אסטרולוגיה. בזמן שלנו, זה היה חוקי הפיזיקה, חוקי הטבע. מה הוא אמר לו? אמר לו, אתה עתיד לרד מן המלוכה. למה? בגלל שאני חוזה בכוכבים. זאת אומרת, בגלל חוקי הפיזיקה, בגלל המקום, בגלל הזמן, בגלל זה אתה תרד במלוכה. כי מלך... זה מה שהקבוצן הראשון אמר, שאני מתהווה בכל פעם מחדש. שזה ההפך של הטבע, כן? זה ההפך של הטבע. כי כל הרעיון של חוקי הטבע ושל חוקי הפיזיקה, שיש פה איזה חוקיות, שזה ממשיך כל הזמן. כי יש לנו זמן, יש פה איזה חוקים, שהעולם פועל לפי החוקים. אבל מלך מקבל החלטה בכל רגע מחדש. הוא לא פועל לפי ההמשך של הרגע הקודם, הוא בכל רגע פועל מחדש. והרעיון הוא שעיקר הירידה, של הבן מלך במלוכה, זה בגלל חוקה פיזיקה, בגלל הטבע, בגלל שהמלך רוצה כל הזמן את אותו דבר, מה זה חוקה פיזיקה? בגלל שהמציאות מהווה כל הזמן את אותו דברים ואותו צורה, לכן זה נדמה בעצם שיש פה חוקיות. ובגלל החוקיות אתה בעצם שוכח שיש מחוקק, כי אתה בעצם מעביר את הכוח לחוקים במקום למחוקק, אתה שוכח שיש סיבה ראשונה. שזה הכוונה שאתה עתיד לרד מן המלוכה בגלל חוקי הפיזיקה, בגלל שאני חוזה בכוכבים. בכן, תראה שלא יהיה לך עצבות כשתרד מן המלוכה. ואז המלך אומר לבן שלו, תקשיב, אני מבקש ממך שכאשר תרד מהמלוכה, שלא יהיה לך עצבות. מה זאת אומרת שלא יהיה לך עצבות? רק תהיה בשמחה. שימו לב לעניין. העניין הוא שבעצם הציווי היחיד, זאת אומרת, בעולם שלנו אין מצוות העבירות, כן? כל הקונספט הזה של המצוות העבירות הוא קונספט שגוי, שנובע מהחשיבה שיש אלוהים שרחוק ממך, ואתה צריך להתקרב אליו באמצעות מצוות העבירות. אבל באמת אין דבר כזה מצוות העבירות. הציווי היחיד שהמלך ציווה את הבן שלו, זה תראה שלא יהיה לך עצבות כשתרד מן המלוכה. המלך אמר לבן שלו, תקשיב, כאשר תרד מן המלוכה, הדבר היחיד, הבקשה היחידה שאני מבקש ממך, זה תמשיך להיות בעצבות, רק תהיה בשמחה. מה זאת אומרת רק תהיה בשמחה? רק תהיה בשמחה, פירושו, תבין שאתה מלך. אני אסביר איך זה מתחבר, כי שמחה פירושו, מה שאמרנו בהתחלה, השמחה האמיתית פירושו, הדבקות לבורא, זה נקרא שמחה אמיתית. והמלך מסר את המלוכה לבנו בחייו, כי מצד האמת הבן הוא בן יחיד, כי למרות שיש הרבה בנים, שיש הרבה צמצומים בבית הבן, זה הוא בן יחיד. ומצד האמת המלך, הבן עצמו, למרות שהוא אומר, אבל מה, אני בן, אני אין לי יכולות. לא, המלך מסר את המלוכה לבנו בחייו, מה הכוונה? הכוונה שהאדם מסתובב בעולם. הוא אומר, אין לי בחירה חופשית, תראה, יש הרבה דברים שקורים בעולם, שהם לא בשליטתי, אני לא בוחר איפה להיוולד, אני לא בוחר מתי שמש תזרח, אני לא בוחר, יש דברים בעולם שכל אחד יודע שאין לו עליהם בחירה חופשית, אבל זה לא נכון, ואז זה מכניס אותו לעצבות. למה זה מכניס אותו לעצבות? כי זה גורם לו לחשוב שיש דברים שהם נגד רצונו. כי אם קורה, למה אתה בעצבות? כי קורים דברים נגד רצונו. עכשיו, אם אתה היית רוצה את כל מה שקורה, אז לא יכול להיות שתהיה בעצבות. עכשיו, אם אתה היית מבין שאתה עצמך המלך, זאת אומרת שאתה עצמך כרגע רוצה את כל מה שקורה, כי מצד האמת אתה אלוהים,
גם כי בשורשך את האלוהים, וגם כי מצד אמת כל הבחינות מחוברות אחת עם השם, ולכן גם אתה עצמך, לא רק שורשך, אתה עצמך רואים כי השורש והביטוי של הורים אחד, אז גם אלא מה שייך להיות בעצבות, הרי אתה רוצה את הכל. אתה מהווה את רצונך, כי צריך לזכור שהרצון של אלוהים הוא הבן של אלוהים, גם הרצון של אלוהים הוא הבן שלו, וכאשר אנחנו אומרים למישהו אתה אלוהים, הכוונה היא לא אתה אלוהים שרוצה, אלא אתה אלוהים שמהווה את רצונו של אלוהים, כי רצונו של אלוהים, אלוהים שרוצה, הוא כבר הבן של אלוהים שלו, שיש לו היעדר רצון, היעדר נפרדות הרצון, וכשאנחנו רואים מישהו אתה המלך, פירושו אתה מהווה את הרצון של עצמך ואת המציאות וכו' וכו'. ולכן, מה המלך ביקש מהבן שלו? אמרו, תקשיב, אני חוזר בכוכבים, אני רואה שאתה תלת במלוכה, בגלל חוקי הפיזיקה, בגלל חוקי הטבע, בגלל שהם מכניסים אותך לתוך מקום וזמן, כי כאשר דברים חוזרים על עצמם כל הזמן, אתה מתחיל לחשוב, רגע, אולי יש כאן איזה סיבתיות, ואתה שוכח שבכלל המסובב זה אתה, המלך, אתה, שהוא אתה בכלל, אתה שוכח את זה. אבל אני מבקש לך שתהיה בשמחה, וכשתהיה בשמחה, גם אני אהיה בשמחה. אז המלך אומר לו, תקשיב, עכשיו, כשאתה תהיה בשמחה, גם אני אהיה בשמחה. עכשיו לכאורה, בסדר, תכף נבין פה את המשמעות של העניין. גם כשיהיה לך עצבות, אף על פי כן אני אהיה בשמחה, על שאין אתה מלך, כי אינך ראוי למלוכה. מאחר שלך יכול לחזיק אצלך בשמחה כשאתה עורד מן המלוכה. אבל כשתהיה בשמחה, אזי יהיה בשמחה יתרה מאוד. זאת אומרת, המלך אומר לבן שלו, תבין, אם אתה תהיה בשמחה, אז אני, אם לא תהיה בשמחה, זאת אומרת, אם תהיה עצוב, תדע לך שמבחינתי אני אין לי שום בעיה עם זה. אתה, לא רק שאני לא... לא רק שאני לא אהיה עצוב מזה שאתה עצוב, אלא אני עוד אהיה שמח מזה שאתה עצוב. למה אני אהיה שמח? כי המלך אומר, כי הבן הזה המנוול, שנתתי לו להיות מלך, לא מסוגל להיות בשמחה. מה זאת אומרת? הכוונה היא, הוא כופר בי כמלך. למה הוא כופר בי כמלך? כי אני כמלך אומר לו, אתה מלך. אבל הוא, בגלל הטמטום שלו, בוגד בי, ואומר שהוא לא מלך, הוא נופל לעצבות. הוא חושב שהוא ירד מהמלוכה, שזה בעצם נקרא לכפור במלך. אם בן אדם חושב שהוא לא מלך, אז הוא כופר במלך. זאת אומרת, אם בן אדם חושב שיש אלוהים, אז הוא כופר באלוהים. למה? כי אם אתה חושב שיש אלוהים, פה משהו שאתה חושב שאלוהים זה משהו שנפרד ממך, אז אתה כופר באלוהים. כי אלוהים אומר, אתה המלך, אתה המצומצם, הישות המצומצמת, הקטנה, שנמצאת בתוך הזמן, בתוך המקום, אתה עצמך אלוהים חודר בעצמו. כמו כל שאר הישויות, כן? כי כל ישות וישות מצומצמת היא אלוהים. ואף על פי כן היא בן יחיד, ואף על פי כן היא עוד מלבדו, וכולי, מה שהסברנו בהתחלה. אבל אם אתה אומר, לא, אבל ירדתי מהמלוכה, אני לא מלך, לפני הבריאה הייתי מלך, ועכשיו אני לא מלך. זה נקרא שאתה כופר במלך, לכן המלך אפילו שמח, אומר, הבן אדם הזה אינו ראוי למלוכה. למה הוא לא ראוי למלוכה? מאחר שאינך יכול להחזיק אצלך בשמחה כשתורד במלוכה, כי אתה לא מבין, אתה לא יכול להחזיק אצלך בשמחה כשתורד במלוכה, אתה לא מסוגל לחבר את עצמך לאחדות כשאתה בתוך הנפרדות, אתה לא מבין שגם הנפרדות היא בעצם ביטוי של ה... היא בעצם אחדות ממש. ולכן אני עוד אשמח מזה שאתה לא מלך. זאת אומרת נגיד לדוגמה, הקונספט הדתי אומר שהשכינה מצטערת בצערם של ישראל, שישראל בגלות, השכינה בוכה, אומרת, אוי לי, קרה לי מראשי, קרה לי מזרועי, וכל מיני קשקושים כאלה ואחרים, שאלוהים בוכה יחד איתך. זה לא נכון, רבי נחמן אומר הפוך. אם אתה עצוב, אלוהים שמח, אלוהים הוא שמח שאתה עצוב, כי הוא אומר, הבן אדם הזה לא ראוי להיות, לא ראוי להיות מלך. לא ראוי, אין, מפירוש. גם כשיהיה לך עצבות, אף על פי כן אני אהיה בשמחה. למה אני אהיה בשמחה? על שאין אתה מלך. אני אשמח שאתה לא מלך. אני אשמח שאתה עצוב, כי אינך ראוי למלוכה, מאחר שאינך יכול להחזיק אצלך בשמחה כשתורד למלוכה. לכן אני אשמח שאתה לא מלך. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, תדע לך, מצד אלוהים, קודם כל מבחינתו, ברור שיש השתברות שהוא שמח ככה או ככה, בכל מקרה. דהיינו שתבין שמצד האחדות של המציאות אין שום שינוי בין הטוב לרע שלך. אבל רבי נחמן פה מוסיף ואומר, לא רק שאין שינוי, אלא פה רבי נחמן מוסיף ואומר, תדע לך שבצד האמת, לא רק שאלוהים לא עצוב כשאתה עצוב, אלא אלוהים שמח כשאתה עצוב. למה? כי אתה כופר בו. למה אתה כופר בו? ואתה צריך להבין שהנפרדות היא ביטוי של האחדות. הנפרדות מחוברת עם האחדות.
אתה אמור עכשיו להיות, להחזיק את עצמך בשמחה, גם כשנדמה לך שירדת במלוכה, גם כשנדמה לך שכל דברים נגד רצונך, גם אז אתה צריך להיות בשמחה, אתה צריך לזכור שאתה עדיין המלך. ואם לא, אז אתה כופר במלך, כי המלך מסר לך את המלוכה, ואתה כופר, אתה אומר, לא, לא, הוא לא מסר לי את המלוכה, אני לא מלך. מה זאת אומרת? מה, אתה כופר במלך? המלך מסר לך את המלוכה, למרות שאתה חושב שאתה לא המלך, אתה המלך. ואם לא, אז אתה כופר במלך, אז אתה אומר שאתה מקבל עונש, זה העונש שלך, יש גיהנום בגן עדן. ואלוהים שמח שהוא שורף את הראשיים בגיהנום, שמח, אומר, המנוולים האלה כפרו בי, אמרו שיש טוב ורע, שישרפו בגיהנום, למה לא? שמח, מה הבעיה בזה? ככה המלך רוצה, המלך אומר, אני נתתי לו את המלוכה. עכשיו, אבל העניין הוא שזה האדם שמעניש את עצמו. כי אם אתה בתוך הגיהנום שלך, תבין שאתה בעצם המלך, תבין שבעצם אתה בוחר את הכל, שאתה מהווה את הכל, שזה הכל בחירה חופשית שלך, אז ממילא חזרת להיות מי שאתה באמת. זהו, זאת אומרת, זה תלוי בך. אם תבין שאתה המלך, אז אין שום בעיה. אבל אם לא תבין שאתה המלך, זה עצמו העונש שלך, זה עצמו העונש שלך. אבל כשתהיה בשמחה, אז יהיה בשמחה יתרה מאוד. אבל אם אתה כישות בתוך העולם הזה, תחבר את עצמך ללפני הבריאה ותבין שהכל אחד, אז יהיה בשמחה יתרה מאוד. שימו לב, בשמחה יתרה מאוד, כי שמחה תהיה בכל מקרה. כן שינוי בלפני הבריאה לאחרי הבריאה. אבל אף על פי כן, כי מצד האמת, מה זה משנה בכלל אם יש אלוהים אחד או אין סוף אלוהים? מה זה משנה? אלוהים אחד, זה גם מספיק טוב. זה שלמות אלוהים, זה שלמות. למה אנחנו צריכים שני שלמות? מספיק שלמות אחת. אבל אף על פי כן, אחרי הבריאה, מהשכל של אחרי הבריאה, אנחנו אומרים שאם יש יותר מאלוהים אחד, אז אם הם לא מחוברים לשורשם, זה טוב, זה שמחה, ואם הם מחוברים לשורשם, זה שמחה גדולה מאוד. אבל עדיין לזכור שזה רק מהשכל של אחרי הבריאה. מהשכל של לפני הבריאה, אין הבדל בין אצל המלך, אם הבן שלו מלך או לא מלך, כי זה אחד, זה לא, אין הבדל בכלל. כי כל השמחה היתרה של המלך זה רק אחרי שהתהווה הרצון שלו, רק אחרי הבריאה. הבריאה זה התהוות הרצון של הבורא, אבל לפני הבריאה, אז זה לא משנה, לפני התהוות הרצון של הבורא, אין הבדל בכלל אם יש מלך אחד או שני מלכים, או אם יש בן המלך או אין בן המלך וכו'. ורבי נחמן בתורה מבאר, יש שני כבוד, יש כבוד מלכים וכבוד אלוהים. וכשישמע ביזיונו, ידום ואשתו, כבר לדעת תמימה והשתיקה נעשה בחינת חיריק, ואז זוכה לכבוד אלוהים. מה רבי נחמן מסביר? רבי נחמן אומר, יש בו שני סוגים של כבוד, יש את הכבוד שנותנים לאלוהים, ויש את הכבוד שנותנים למלכים. למלך רגיל, פעם מכבדים אותו, פעם לא מכבדים אותו, אבל את אלוהים, כולם מכבדים כל הזמן, למה? כי כולם עושים רק את מה שהוא רוצה, מה זאת אומרת? מלך בשר ודם, יש דברים שהם כרצון, יש דברים שהם לא כרצון במלכה. אבל המלך העליון, כל מה שקורה זה כרצונו, כן? כי הוא עושה את הכל. ורבי נחמן אומר, אם אתה תשתוק, אם קורה לך משהו נגד רצונך, תחזיק את עצמך בשמחה. איך תחזיק את עצמך בשמחה? איך אני אשמח? על ידי שתשתוק. מה הכוונה תשתוק? תשתוק הכוונה, תבין שזה אחד, זה הכוונה תשתוק. תשתיק את השכל, תשתיק את הנפרדות, זה לא שכל אמיתי, כי תשתיק את השכל הקטן שאומר לך שזה טוב וזה רע. אל תגיד זה טוב וזה רע, תשתוק. תבין שזה מחובר בשורשו, ואם תבין שזה מחובר בשורשו, ממילא יהיה לך כבוד אלוהים אסתר דבר. זאת אומרת, ממילא יהיה לך את הכבוד של אלוהים, שהוא תמיד כל מה שקורה זה כרצונו. וקיבל הבן מלך את המלוכה ביד רמה. זאת אומרת, רבי נחמן אומר לך שתדע לך שמצד האמת, הבן מלך קיבל את המלוכה ביד רמה. הוא קיבל והוא אפילו היה מלך. זאת אומרת, מצד האמת, כל אחד ואחד מפרספקטיבה מסוימת בתוכו עדיין מחובר למלך. זאת אומרת, כל אחד ואחד עדיין בתוכו יודע שהוא עצמו המלך. ולכן אנשים לעולם לא מאושרים. למה אנשים לא מאושרים? כי כל מה שתציע להם זה תמיד יהיה פחות טוב מאשר להיות המלך. כי המלך זה אצלו תמיד טוב, כל מה שהוא רוצה זה כרצונו. ולכן בן אדם אף פעם לא מאושר, כי הוא תמיד יודע בתת מודע שלו מה הוא בעצם היה ומה הוא שווה ומה הוא יכול להשיג. ועשה לו שרי מלוכה ודוכסים ושרים וחיל וכו' וכו'. זאת אומרת, הבן מלך הזה מלך, ומבחינתו הוא היה אחראי על חוקי הפיזיקה, הוא היה אחראי על מה שקורה בעולם. כל מה שקרה זה היה כרצונו, שזה בעצם הדוכסים והשרי מלוכה וכו' וכו'.
וזה בן מלך היה חכם, והיה אוהב חוכמה מאוד, והיו אצלו חכמים גדולים. מה הכוונה? הבן מלך היה חכם, אבל אבא שלו לא היה חכם. מה זאת אומרת אבא שלו לא היה חכם? הכוונה היא פשוטה. השכל שמעל השכל לא שייך להגיד שהעם חכם. זאת אומרת, יש לנו את האבא ואת הבן. האבא זה הכוונה, השכל שמעל השכל, המקום שבו אין חוכמה. למה אין בו חוכמה? כי החוכמה שמה כל כך גדולה, זה בשכל של האחדות. עכשיו, בשכל של האחדות אין חוכמה, כי בשכל של האחדות תחליט הידיעה שלא נדע, איך שרבי נחמן אמר, אני לא יודע כלום. מה זאת אומרת? כי כאשר השכל שלך גדול ממש, אז אתה חווה את הכל כאחד, וכאשר אתה חווה את הכל כאחד, אז מה שייך להגיד חכמה? איזה חוכמה? אתה לא יודע שום דבר, זה הכל אחד. כשאתה מחובר לשכל של האחדות, אתה לא יודע שום דבר, אתה אפילו לא יודע שאתה עצמך קיים. אז חוכמה? מה שייך להגיד חוכמה? זה אפילו שיגעון הכי גדול. והבריאת העולם היא נבראה בחוכמה. מה זאת אומרת נבראה בחוכמה? יש לנו את האינסוף כתר חוכמה. אוקיי, עכשיו, מתחת לקט יש לנו את המעציל שהוא האינסוף, ויש לנו את הכתר שמפריד בין המעציל לנעצה, ויש לנו את החוכמה. עכשיו, החוכמה זה השכל. עכשיו, המעציל ברור שהוא יותר חכם ממך, אבל אף על פי כן לך אנחנו קוראים עוד דרך אגב יותר טיפש ממך, כן? זה כבר נושא אחר לדיון, כי אולי אם אין לו שכל, לכן הוא בעצם ברא אותך. ולכן זה נוצר לעצמו, כי אם אתה אומר שאלוהים הוא מאוד חכם, אז אתה אומר, רגע, אז למה הוא יצר? למה הוא בכלל יצר? למה בכלל היה לו רצון? איך בכלל נוצר לו הרצון? אבל אם אתה אומר שאלוהים הוא בכלל לא יודע שום דבר, כי אין לו ידיעה, אז אולי בגלל זה נוצר הרצון, בגלל שהוא כל כך טיפש, וזה יכול להיות, כן? יכול להיות שאלוהים מפעיל את העולם איזה 24 שנים הבא, בגלל שהוא הטיפש הכי גדול, כאילו, אחרת מה כמעט תכלית בכל דבר, זה הרי אין בזה שום תכלית, כן? מה זה נותן? למה ליצור את הרצון? כאילו, למה אלוהים מפעיל את הרצון של עצמו 24 שעות ביומן? אתה לא יכול להגיד שזה ממלא לו רצון כלשהו, כי עוד אין לו רצון. זאת אומרת שהוא עושה את זה בלי שום סיבה, עכשיו בלי שום סיבה. רק טיפש עושה דברים בלי סיבה. זאת אומרת, מה שאני בא להגיד, שאפשר להסתכל על אלוהים גם מהכיוון ההפוך של החוסר שכל. בכל מקרה, כי אפשר להגיד שזה השכל הכי גדול, אוקיי? אפשר להסתכל על זה בכל כיוון שרוצים. בכל מקרה, הרעיון הוא שהבן מלך היה חכם, היה חכם פירושו, רבי נחמן אומר לך, תדע לך, השכל שלך הוא החכם. זאת אומרת, יש לנו את המעל השכל, שאפשר להגיד שהוא גם מתחת לשכל, כי מעל ומתחת יש לנו שכל, ויש לנו את מה שמקיף אותו. עכשיו, מה מקיף את השכל? את השכל מקיפה ישות אחת, שהיא גם מעל השכל והיא גם מתחת לשכל, זאת אותו ישות. הישות שמתחת לשכל היא אותה ישות שמעל השכל, כי היא מקיפה את השכל. זאת אומרת שהחוכמה הכי גדולה והטיפשות הכי גדולה זה אותו דבר. שניהם זה חוסר ידיעה מוחלט. החוכמה הכי גדולה והטיפשות הכי גדולה זה חוסר ידיעה מוחלט. כי גם טיפש, הוא עדיין יודע משהו. הטיפשות הכי גדולה, שאתה לא יודע שום דבר. אולי זה החוכמה הכי גדולה. בכל מקרה, הבן מלך היה חכם, אצל הבן מלך היה את השכל, המחלוקת שבין החכמים אשר רבי נחמן מבאר, החוכמה, הצמצומים, ההפרדה. בין דבר לדבר זה נקרא חוכמה. והיה אוהב חוכמה מאוד, כי כל העניין של העולם הזה זה החוכמה. החוכמה תחיית בעליה. כל העולם הזה קיים בזכות החוכמה. עכשיו, החוכמה פה זה הדרך גנאי. החוכמה פירושו, כל העולם כזה קיים בזכות החוכמה, אבל שפה אנחנו רואים את המילה חוכמה, אנחנו מתכוונים על דרך גנאי. כי בזכות החוכמה, כי אין חוכמה ואין תבונה ואין עצה לנגד אדוני. מה זאת אומרת? כי החוכמה זה בעצם הצמצום של השכל האינסופי. כי בשכל האינסופי אין חוכמה. למה אין חוכמה? כי זה הכל אחד, אז מה שהחוכמה? אבל בשכל שלנו יש חוכמה. יש חוכמה. עכשיו, זה בצד אחד זה נראה חוכמה גדולה. עץ הדעת טוב ורע, כן? הוא חכם, הוא מבדיל בין טוב לרע. אבל מה זה רק אותו מגן עדן? בדיוק עץ הדעת טוב ורע, בדיוק השכל שלו, של הטוב ורע, זה מה שהעיף אותו מגן עדן לפי הסיפור. למה אני אומר לפי הסיפור? כי זה לא באמת קרה, כן? כסיפור אנחנו מלבישים, כמו שסיפור המעשיות, זה סיפור, גם משה סיפר סיפור. אז אנחנו מפרשים את הסיפור של משה. בלי לתת לו קרדיט, כי הוא לא התכוון לזה, כמובן, כן, אולי מספיק חכם. רבי נחמן התכוון לזה, משה לא התכוון לזה, אבל אף על פי כן, בכל סיפור בעולם יש שכל, אז גם בסיפור של משה, גם בו יש שכל. אז הרעיון הוא שכשקיבלת את הדעת של עץ הדעת טוב ורע, אז בעצם העיפו אותך מגן עדן. עכשיו, מצד אחד זה דעת, זה טוב, מצד שני, אבל זה טוב ורע. והוא אצלו חכמים גדולים. מה הכוונה אצלו חכמים גדולים? הכוונה שהיה שם חוכמות מאוד גדולות בעולם הזה.
אצל הבן מלך היו חכמים מאוד גדולים. הכוונה שבתוך העולם הזה, שזה נקרא בן המלך, יש חכמים מאוד גדולים, יש חוכמות מאוד גדולות. עכשיו, למה חוכמות מאוד גדולות? זה בעצם טיפשות מאוד גדולה. כי מה זה חוכמה? חוכמה זה דבר שהוא מתחיל להיות מורכב, כל מיני פרטים, מטטי פרטים, וככל שהוא יותר מורכב, הוא יותר חכם. תראה איזה מורכב זה, וזה ככה, וזה ככה, וזה מורכב, זה מאוד חכם. אבל מה זה אומר? ככל שזה יותר חכם, זה בעצם יותר טיפש. למה זה יותר טיפש? כי מצד האמת זה בכלל אחד. וככל שאתה מרכיב את הדברים, ככל שהם יותר מורכבים ככה, זה אומר שהם מבטאים יותר נפרדות. ולכן בעצם טיפשות יותר גדולה. זה כמו שיש הרבה אנשים שאומרים, כן, יש הרבה אנשים, קודם כל ברמה האישית, הם חוקרים, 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 מגיעים לאיזו מסקנה, ואז הם אומרים, המסקנה הזאת נכונה. למה המסקנה הזאת נכונה? כי אנחנו חקרנו והתבוננו והגענו למסקנה. זאת אומרת, אם הם סתם לא מגיעים למסקנה, הם אומרים, לא, מי אמר שזה נכון? אבל אם חקרנו, כנראה שזה נכון. זאת אומרת, הם חושבים שהתהליך השכלי מוביל למסקנות יותר אמיתיות, אבל הפוך. אם אחרי הרבה מחקר הגעת למסקנה הזאת, אז מאוד יכול להיות שהמסקנה הזאת ממש שגויה, כן? כי ככל שישתמש יותר בשכל, ככה בעצם התרחקת יותר מהאמת. כי להשתמש בשכל פירושו ללכת אחרי הנפרדות, אז התרחקת עוד יותר מהאמת. ולכן הילדים הקטנים, לדוגמה, ילדים קטנים, שהם כביכול בלי שכל, הם הרבה פעמים תופסים את המציאות בצורה יותר נכונה מאשר המבוגרים תופסים את המציאות. וכל מי שהיה, בוא נגיד לפעמים, אומרים, תראה את החכם ההוריד, אבל החכם ההוא והוא אמר ככה וככה, הפוך, בגלל שהוא כל כך חכם, אז כנראה מה שאומר זה בכלל טיפשי. כי הרבה פעמים החוכמה זה בכלל ביטוי של נפרדות של טיפשות. וכל מי שהיה בא אצלם איזה דבר חוכמה, אצלו בחשיבות גדול מאוד, והיה נותן להם כבוד והשירות בשביל החוכמה לכל אחד כפי רצונו. מי שרוצה מומן, אתה לא מומן, מי שרוצה כבוד, אתה לא כבוד, הכל בשביל החוכמה. שזה עוד פעם, זה העניין של התאוות, של הנפרדות, של העולם, הממון, הכבוד. שמצד אחד זה כאילו חיובי, אבל מצד שני, עכשיו נכון שהחוכמה נותנת לך כבוד או ממון, אבל מצד שני זה טמטום. כי אם היית בשכל הגדול יותר, לא היית צריך את הממון ולא היית צריך את הכבוד, זה עוד יותר טוב. ובחמת שהיה חשוב אצלו החוכמה כל כך, היו כולם לוקחים עצם אל החוכמה. כי צריך לזכור, כל המהות של העולם הזה זה בעצם החוכמה. כל המהות של הבריאה זה בעצם בריאת החוכמה. הבריאה פירושו בריאת החוכמה. יצירת השכל זה נקרא בריאת העולם. יצירת הצמצום, יצירת ההפרדה בין הטוב לרע, זה בעצם נקרא בריאת העולם. ולכן זה הדבר היחיד שחשוב פה, כי בלי שכל, כי בלי שכל אין קיום לעולם. למה אין קיום לעולם? כי בלי שכל לא יהיה הפרדה בין טוב לרע. אז לא יהיה קיום לעולם, לא יהיה שום עולם, לא יהיה שום נפרדות. ולכן הדבר הכי חשוב פה בעולם זה החוכמה. ההפרדה בין הטוב לרע זה הדבר הכי חשוב בעולם. מי זה חכם? מי שיודע להפריד בין טוב לרע. להבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, זה הכי חכם. אבל מצד שני זה גם הכי טיפש. כי מה אתה מפריד בין אור לחושך? מה אתה לא מבין שזה אחד? אתה מפריד בין טוב לרע, אתה לא מבין שזה אחד. זאת אומרת שהחכמים הגדולים שכאילו לומדים, נגיד לומדים, יודעים, הוא יודע לדעת מה זה טוב ומה זה רע. הוא כל כך חכם שהוא יודע להבדיל בין טוב לרע. פוך, הוא כל כך טיפש שהוא יודע להבדיל בין טוב לרע. הוא היה חכם אמיתי כמו המלך, אז הוא לא היה מבדיל בין טוב לרע. בכל מקרה, בעולם שלנו הדבר הכי חשוב, מה שנותן לך כסף, כבוד וכו', זה החוכמה. ככל שאתה מבדיל טוב יותר בין טוב לרע, ככה אתה מקבל יותר כבוד, יותר כסף, ממון. ועסקו כל המדינה בחוכמות, כי זה היה רוצה ממון, כדי שיקבל ממון על ידי זה, וזה היה רוצה חשיבות של כבוד. ושימו לב שרבי נחמן כותב, יש פה פרדוקס, כי מה הוא אומר? הוא אומר, למה הם התעסקו בחוכמה? כי הם רצו כבוד. למה הם התעסקו בחוכמה? כי הם רצו ממון. אבל מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, מי רוצה כבוד? מישהו טיפש. רבי נחמן אומר, ככל שבן אדם רוצה יותר כבוד, ככה זה משהו יותר טיפש. למה? כי מצד האמת, כל הכבוד שלך, אתה מלך בכלל. אז אם אתה רוצה כבוד, סיבה שאתה מפריד את עצמך מעצמך, שאתה מתכחש, אתה סובב בפיצול אישיות. אתה לא קולט שאתה הכל, שאתה זה המלך בכלל, אתה מעוות, אבל אתה לא קולט. אתה סובב בפיצול אישיות, אתה חושב שאתה זה דבר מאוד מצומצם, ואתה מאוד טיפש, לכן אתה רוצה שיכבדו אותך. כי הכל כבר טוב, למה אתה צריך שיכבדו אותך? או ממון לדוגמה, ממון רבי נחמן אומר שזה אמפתיה אוכמה, שזה טיפשות, קליפות, חיצוניות, דינים, טיפשות. ומה רבי נחמן אומר? הם בגלל שהם רצו ממון וכבוד, בגלל זה הם הלכו ללמוד חוכמה. זאת אומרת, הם בעצם היו טיפשים, כן? כי זה כאילו בצד אחד, תראה, הם הלכו להיות חכמים, וככל שהם יהיו יותר חכמים,
הם קיבלו יותר כבוד, ככל שהם קיבלו יותר, ככל שהם היו יותר חכמים, כך הם קיבלו יותר ממון. אבל רבי נחמן אומר רבי נחמן אומר אבל שמי שיש לו יותר ממון הוא טיפש. רבי נחמן אומר רוב העשירים הם אנשים טיפשים. ככה רבי נחמן אומר. כי אם אתה כל כך תלוי בכסף שלך, אז אתה טיפש. זה עוד פעם הסוג של השיגיון. בכל מקרה, ולכן זה כאילו בצד אחד רבי נחמן מצייר אותם, תראה, הם הלכו להיות חכמים גדולים, וככל שהם יהיו יותר חכמים, הם קיבלו יותר ממון וכבוד. אבל בצד שני רבי נחמן גם מסביר במקומות אחרים, שאם אתה רוצה ממון וכבוד, אז אתה יותר טיפש. כן, זה כאילו, למה? כי מצד האמת, הכל טוב, הכל אחד, למה אתה צריך ממון וכבוד? ומחמת שכולם עסקו רק בחוכמות, על כן שכחו שם באותה מדינה תכסיסי מלחמה. כי כולם היו עוסקים בחוכמות, זאת אומרת, בגלל שכולם רדפו אחרי החוכמה, להיות יותר חכמים, להיות יותר חכמים, להיות יותר ויותר בנפרדות, שזה כבר עצמו, זה עצמו כבר הטיפשות שלהם, כן? כאילו זה שהם רודפים אחרי הממון והכבוד, זה עצמו הטיפשות. כי היו כולם עוסקים בחוכמות, עד שהיו כל בני המדינה חכמים גדולים, עד שהקטן שבאותה המדינה היה מדינה אחרת חכם גדול מאוד, חכם גדול מכולם. והחכמים שבאותה המדינה היו חכמים מופלגים וגדולים מאוד מאוד. ובחמת החכמות נתפקרו החכמים של אותה מדינה. מה זה נקרא שכחו תכסיסי מלחמה? מה זה תכסיסי מלחמה? תכסיסי מלחמה זה השכל של האחדות. איך מנצחים את כל השונאים? על ידי השתיקה. איך מנצחים את כל ה... איך הוא נכנס לתוך הבן מלך שחשב שהוא בן שפחה? איך הוא הצליח לצאת מהגן בשלום? הוא פשוט הלך ליד המלך, שהיה בזמנו שלום. כך הוא יצא בשלום. כל מה שתקפו אותו, הוא היה בשכל של האחדות. בשתיקה אחת אני בנענוע קל עם הראש, בשתיקה אחת אני מתרץ את כל הקושיות שלה, כי השתיקה בשכל של האחדות אין שום שאלה בכלל, השאלה לא מתחילה ולא נגמרת. והם, בגלל החוכמות, בגלל השכל של הנפרדות, בגלל זה בעצם הם שכחו איזה תכסיסי מלחמה. מה זה תכסיסי מלחמה? התכסיסי מלחמה, הכוונה, השכל האמיתי של האחדות, זה בעצם מה שיש מעל המחלוקת. המחלוקת זה החוכמה, עצם החוכמה זה עצמו, המלחמה. מה זה תכסיסי מלחמה? תכסיסי מלחמה זה לנצח את המלחמה. אבל עצם השכל שלך זה מלחמה. זה אתה יכול לנצח את המלחמה על ידי ההפך של השכל, על ידי האחדות. עוד פעם, זה לא ההפך של השכל, זה הכוונה השכל הגדול יותר, זה הכוונה, אנחנו לא נגד שכל. כי הטיפשים חושבים שרבי נחמן נגד שכל, אנחנו לא נגד שכל, אנחנו בעד השכל האמיתי שהוא השכל של האחדות. שהוא השכל הנקנה, שרק משתמש בכל השכל, רק אז תגיע אליו. ומחמת החוכמות התפקרו החכמים של אותה המדינה. זאת אומרת שבעיקרון אתה צריך להשתמש בשכל, זה טוב שאתה להשתמש בשכל, אבל כל זמן שאתה לא כופר, מה הכוונה לא כופר? כל זמן שאתה לא מכחיש את זה שבאמת הכל אחד, זאת אומרת, תשתמש בשכל שלך, אדרבה, זה יותר טוב, המלך ברא את העולם, המלך ברא את הבן, המלך ברא את החוכמה, המלך ברא את השכל כדי שיהיה שכל, וגם המלך, גם השכל הוא מלך. גם הנפרדות היא מלך, אדרבה, זה הכבוד, שגם יש נפרדות. אלא שכל זמן שזה מחובר לשורשו, אז זה טוב מאוד, אין לנו שום בעיה. אבל מה זאת אומרת מחובר לשורשו? כל זמן שאתה זוכר שאתה מלך, תהיה בנפרדות, אבל תזכור שאתה מלך. תרצה עם רצונות שונים, אבל תזכור שהכל זה כרצונך בכל מקרה. תתאבל לדברים, אבל תזכור שהכל אחד, בכל מקרה, כן? אבל מחמת החוכמות נתפקרו החכמים של אותה מדינה. בגלל כל החוכמות שיש פה, בגלל זה הם נתפקרו. מה כבר נתפקרו? שכחו בעצם שהכל זה מהאחדות. שבעצם הכל זה אחדות. ומה העניין של החכמים מופלגים? שהכל זה מהאחדות. שבעצם הכל זה אחדות. ומה העניין של חכמים מופלגים? העניין פה בעצם רבי נחמן מרמז על השאלות שבאות מהחלל הפנוי. מה זה השאלות שבאות מהחלל הפנוי? שהן כביכול הכפירה הכי גדולה. הכוונה היא הפרדוקסים, הקושי השכלי להבין את זה שהכל אחד, זה מה שגרם להם להתרחק מההבנה של האחדות. זה מה שגרם להם להתרחק מההבנה של האחדות. מה הכוונה בעניין? בואו נמשיך פה את זה ונסביר. ומשכו גם את הבן מלך ענה לדעתם להתפקר, גם כן בשאר בני המדינה לא נתפקרו, מחמת שהיה עמקות ודקות גדול באותה חוכמה של החכמים הנ"ל. על כן לא יכלו שאר בני המדינה להיכנס באותה חוכמה ולא הזיק להם, אבל החכמים והבן מלך נתפקרו כנ"ל.
מי זה שאר בני המדינה? רבי נחמן אומר, החכמים הגדולים עזבו, נתפקרו. מה זה נתפקרו? נתפקרו, במי הם נתפקרו? הם כפרו במלך, נתפקרו, הכוונה כפרו, הם כפרו במלך. מה זה נקרא כפרו במלך? המלך אמר להם, אתם מלך. הם כפרו במלך, אמרו לא, אנחנו לא מלך, אנחנו נפרדות, אנחנו נפרדים במלך. לא, אלוהים אומר לך, אתה אחד איתי, ואתה אומר, לא, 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 יש אלוהים, יש אותי, יש אותך, אני צריך להתקרב אליך, צריך לעשות מצוות, צריך להיות מאושר, וכו' וכו'. זה נקרא לכפור במלך, לכן אני כל הזמן אומר שדתיים הם הכופרים הכי גדולים. למה? כי מי שסתם לא מכיר באלוהים, בסדר, לא מכיר באלוהים, אבל הם, בשם אלוהים, אומרים את השקר, בשמול. הוא בכלל, חושב שכל אחד, ואתה עוד בשמו אומר שלא כל אחד, לכן הם שיא הכופרים. זה נקרא נתפקרו, הם בעצם כפרו במלך, כי המלך אמר לבן שלו, אתה תהיה המלך, בחיי, למרות שאני חי ואני מלך, גם אתה תהיה מלך. בחיי תהיה מלך. אבל הוא כופר, אומר לי, אבל זה לא הגיוני שגם אני אהיה מלך וגם הוא יהיה מלך, אבל זה לא הגיוני. כי מה אני אמרתי בהתחלה? אמרתי שהכל אחד, כן? שכל צמצום וצמצום הוא אין סוף. עכשיו, זה מאוד לא הגיוני. מאוד לא הגיוני מה שאמרתי. מאוד לא הגיוני. איך זה יכול להיות? איך יכול להיות שאלוהים יכול לעשות אבן שהוא לא יכול להרים אותה? איך יכול להיות שהוא גם יכול לצמצם את עצמו ולברוא עוד אין סוף ישויות כמותו, ואף על פי כן יישאר אחד, ואף על פי כן שכל ישויות יהיו אחד? איך יכול להיות? זה לא, לא הגיוני הדבר הזה, כן? לא הגיוני. כאילו, יש, החכמים הגדולים אומרים, מה שלי הדבר הזה? מאוד לא, לא הגיוני, כן? אבל עכשיו, ומי שלא מבין את הסתירה במה שאמרתי, אז הוא אין לו בעיה. זאת אומרת, דרך אגב, השאר בני המדינה לא נתפקרו, הכוונה היא, לדוגמה, הדומם צומח חי מדבר. יש לנו דומם צומח חי מדבר. מי הכי חכם? הדומם. הדומם הוא הישות הכי חכמה. הבן מלך הכי חכם זה הדומם. מעליו, מי פחות חכם? הצומח. מי פחות חכם? מי פחות חכם? החי. מי פחות חכם? המדבר. זאת אומרת, עכשיו, יש פה עוד שני צדדים, כי מצד אחד, כביכול, שאר בני המדינה, הנושא פשוט, הכוונה היא פשוטה פה בסיפור, הנושא הוא די פשוט. מצד הקושיות של החלל הפנוי, מצד העומק של הפרדוקסים, שזה בעצם העמקות והדקות הגדולה באותה החוכמה של החכמים, מהצד הזה בעצם, אז יש את הכפירה במלך. אבל מהצד של החוכמות הנמוכות יותר אין את הכפירה במלך. זאת אומרת, צריך להבין, הכפירה במלך היא ככל שיש לך יותר שכל, ככה אתה יותר כופר במלך. לכן אמרתי שכביכול הדומם צומח חי, הם פחות כופרים במלך, הם יותר נמצאים בחוויית האחדות, הם יותר באחדות, הם פחות מסבכים את החיים. אבל המהות של העניין היא שככל שיש לך יותר שכל גשמי, אז אתה מבין טוב יותר למה לא יכול להיות, שהכל אחד, ואז אתה כביכול מתרחק יותר מהמלך, כן? והרעיון הוא שאם יש לך שכל אמיתי, אז אתה מבין שבאמת הכל אחד, ואז אתה מבין שאתה עצמך המלך. וזה הכוונה, שיש פה את שתי הפרספקטיבות. כי רבי נחמן קודם כתב, עד שהיו כל בני המדינה חכמים גדולים. ואחר כך הוא כתב, ששאר בני המדינה לא נתפקרו. זאת אומרת שהם לא כל כך, שעל כן לא יכלו שאר המדינה להיכנס באותה חוכמה. זאת אומרת שעדיין היה שם דרגות של חוכמה. בכל מקרה, רבי נחמן אמר שיש שני סוגי חוכמות. יש את החוכמות הרגילות של העולם הזה, ויש את החוכמות שבאות מהחלל הפנוי. ושהם רק נדמים לחוכמות, והן מאוד עמוקות. רבי נחמן משתמש באותו לשון, אומר, היה עמקות ודקות גדול באותה חוכמה של החכמים הנ"ל. רבי נחמן בהלכה לא פנוי גם אומר שזה חוכמות שיש בהן דקות מאוד גדולה, אבל אתה לא קולט שבכלל השאלה היא בכלל תשובה. ואני אחדד ואסביר עוד פעם את העניין, אני עושה עוד די פשוט. הסיבה שהאדם והשכל שלו רחוקים מהאחדות, היא לא בגלל השכל, היא בגלל הדקות שיש בתוך השכל. בגלל העומק של השכל, בגלל שאתה מבין את הפרדוקסים של החלל הפנוי, אתה מבין שזה לא יכול להיות, לכן אתה בעצם כופר באחדות. כי מי שנכנס לתוך החלל הפנוי, הוא דווקא כופר באחדות. כי מצד עומק החוכמה, מצד השונות של החלל הפנוי, מצד הפרדוקסים, שם אתה דווקא כופר באלוהים. אבל מצד החוכמות הרגילות, שאין בהם פרדוקסים, אתה לא בהכרח כופר באלוהים. למרות שכל החוכמות איכשהו בסוף מחוברות לחלל הפנוי, ולכן כל החוכמות בעצם זה כפירה באלוהים. אבל אף על פי כן יש פה את ההפרדה. רבי נחמן אומר, תדע לך שעיקר מהות ההפרדה
בין השכל לבין הבורא, זה בדיוק בגלל החלל הפנוי, בדיוק בגלל השאלות הפרדוקסליות, שהם העיקר, למרות שהם מחיים את כל שאר החוכמות, כי יש לנו את החוכמה הכי גדולה, שזה האין סוף, שאין בו טוב ורע, יש בו רק אחד, מתחתיו יש את החוכמה הנמוכה יותר של החלל הפנוי, ומתחתיו יש את החוכמה הנמוכה יותר של שאר החוכמות של העולם, והכל מחיה אחד את השני, זאת אומרת, השכל שמעל השכל מחיה את השכל של החלל הפנוי, מחיה אותו, והשכל של החלל הפנוי מחיה את השכלים הקטנים יותר. זאת אומרת, ובעצם מה שמפריד בין השכלים הקטנים של היום יום לבין השכל הגדול, זה בעצם השכל של החלל הפנוי, עמקות החוכמה. כאילו אם אנחנו לוקחים את השכל הקטן, אנחנו מעמיקים בו, אנחנו מגיעים את השכל הקטן היום יומי, אנחנו מעמיקים בו, אנחנו מגיעים לשכל של החלל הפנוי. ועמקות החוכמה של השכל הרגיל היא זו שעומדת כהפרדה בין המעציל לבין הנעצר, מה שנקרא הכתר, הגבול שהמוח יכול להבין את ההפכים. והבן מלך, מחמת שהיה בו טוב, כי נולד עם טוב, והיה למידות טובות ושורות, הוא היה נזכר לפעמים בכלל בעולם, ומה הוא עושה וכו', והיה גונח ומתענח על זרם שנפל לבוחות כאלו וניתה כל כך. והיה מתענח מאוד. ומנח מה מסביר לנו פה, הבן מלך, מי זה הבן מלך? הבן מלך זה כל אחד ואחד, כל ישות וישות נקראת בן מלך. מחמת שהיה בו טוב, כי נולד עם טוב, מה הכוונה? מחמת שכל אחד ואחד בצד אמת הוא מלך, כי בצד אמת כולם מחוברים לאחדות ובצד אמת הכל אחד, לכן הוא היה נזכר לפעמים, היכן אני בעולם. זה בעצם מה שכל אחד ואחד לפעמים חווה, רגע, מה קורה איתי? למה אני חי? מה התכלית? מה אני מנסה להשיג? מה המטרה? מה מטרת החיים? והיה גונח ומתענח על זה שנפל לבוכות כאלו וניתה כל כך. עכשיו פה, מה זאת אומרת היה גונח על זה שנפל לבוכות? מה זאת אומרת? הרי הוא לא יודע שהוא בבוכות. כאילו, הכוונה היא שהוא בעצם, זה מרמז לכל בן אדם ובן אדם שבעצם מתחיל להסתבך עם צוני. יש תכלית לחיים או אין תכלית לחיים? מה המטרה? יש מטרה או אין מטרה? וזה הכל מבוכות, כי מצד האמת, אין הבדל בין יש מטרה לאין מטרה. עכשיו שימו לב, לא אמרתי שאין מטרה ולא אמרתי שיש מטרה. אמרתי שאין הבדל בין יש מטרה לאין מטרה. אין הבדל בין יש משמעות לאין משמעות. אין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה. אין הבדל בין יש אלוהים לאין אלוהים. לא אמרתי שיש, לא אמרתי שאין. לא אמרתי שיש משמעות, לא אמרתי שאין. אמרתי רק שאין הבדל בין יש לאין. אבל האדם נפל למבוכות. האדם יש לו בראש שלו את המבוכות האלה. יש או אין? יש או אין? יש או אין? כל מיני יש או אין? זה השלוש האחרונה לפעמים, יש או אין? והרבי נחמן אומר, אתה יודע איזה שכר תקבל לעתיד לבוא? שתבין שהיש ואין עם אחד, זה השכר. שאם תבין שיש ואין עם אחד, ייפטרו לך מלא כל הבעיות. והיה מתענח מאוד, אבל תכף עכשיו מתחיל להשתמש עם השכל, חזר ולהתחזק אצלו החוכמות של הפיקור פסיט הנעל, והיה כמה, וכן היה כמה פעמים, שאני נזכר כנל והיה גונח ומתענח, ותכף שהתחיל להשתמש עם השכל, חזר ולהתחזק בפיקור פסיט כנל. מה הכוונה? הכוונה היא זה, כל בן אדם ובן אדם יש לו את השאלות בחיים, ובתוך תוכו הבן אדם אומר, רגע, בתוך תוכו, כן, אנשים לא מודעים לזה, כן, אבל בתוך תוכו זה אומר, רגע, אולי בכלל, היש והאין האלה בכלל אחד. איך הם אחד זה שאלה אחרת? מי אמר שהם אחד זה שאלה אחרת? הכוונה היא שבתוך תוכו כל אחד ואחד יודע את האמת שהכל אחד, ולכן האדם לא רגוע, לכן הוא ממשיך לחפש. אבל ברגע שהוא מתחיל להשתמש עם השכל, מה הכוונה עם השכל? אנחנו לא נגד השכל. בסיפור על הבת מלך, איך הוציא את בת המלך? איך הוציא? רבי נחמן אומר, כי צריך לשום שכל כדי להוציאה. רבי נחמן אומר, אם אתה רוצה להוציא את בת המלך, אתה צריך הרבה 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 שכל. כי איך הוא הוציא את בת המלך? מה קרה? הוא השתמש בשכל, הוא עלה לשכל שמעל השכל, שזה נקרא מעל הזמן, אז בעצם הוא יצא מהחלום, ואז הוא קלח שבכלל זה החלום. איך נגמר הסיפור של בת המלך? שהוא התעורר מהשינה, הרגע זה בכלל חלום, לא קרה שום דבר. ואיך הוא התעורר מהשינה? באמצעות השכל, כי הוא לשום שכל, הוא השתמש בשכל, הוא בעצם חיבר את ה... הוא קיבל את השכל הנקנה, את השכל שמעל השכל, שהחמישה דברים שנפדל מדעון ומדענו, ואז הוא בכלל הבדיל, שהוא הבין שאין הבדיל בנפנה לאחרי, אז במילה בת המלך לא הלכה ליבוד, במילה כל העלילה כולה לא התרחשה בכלל. או שהתרחשה, אבל עדיין כמו לפני, כן? ככל אחד. בכל מקרה, לכן אנחנו לא נגד השכל, אבל ברגע שאתה מתחיל להשתמש עם השכל, ואתה לא משתמש בו עד הסוף, אז בעצם אתה מתחזק אצלך האפיקורסות, אבל אם אתה תמשיך להשתמש כפי שכבר הסברנו, אם תמסור את... כי מה קרה? הוא היה משתמש עם השכל, מנסה להבין, ואז הוא היה מפסיק. הוא אומר, עזוב, אני לא מצליח לזה, הוא ממשיך את החיים כרגע. זה כמו בני אדם, מחפשים רגע, מה משמעות החיים?
חושבים, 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 נכנסים לאיזה דיכאון, ואז חוזרים לחיים כרגיל, חוזרים לשגרת החיים. בגלל זה בעצם הוא אוכל קש, כי אם הוא אומר, אני עכשיו עד הסוף רוצה להבין פה מה קורה, אז הוא בסוף היה מוצא, בסוף הוא אומר, רגע, אבל אני בכלל מלך, בכלל הכל טוב, בכלל החיים טובים וכו' וכו', כן? ובזה בעצם סיימנו את ההקדמה, שזה בעצם החלק הראשון, זה עדיין לא הסיפור של הבילד ועדה של חוליבוד, ובזה סיימנו בעצם את הקטע הראשון בסיפורי מעשיות, חלק א' תורה י"ג, סיפורי מעשיות, מעשי י"ג על הקבצנים, והמוסר ההשכל הפשוט בכל הסיפור זה שכל אחד ואחד יבין, כי אנחנו נמשיך את הסיפור, אבל המוסר ההשכל של הסיפור, של החלק הזה בסיפור זה שכל אחד יבין שהכל אחד, שבצד האמת הוא עצמו המלך, למרות שאנשים לא נתפס להם את המסך, מה זאת אומרת אני המלך, הרי יש דברים שלא שולט בהם, כי הוא משתמש בחוכמות, אומר רגע, אבל יש שוער, הוא משתמש בחוכמות, ולכן זה מרחיק אותו מההבנה של האחדות, ולכן הוא כל הזמן נכנס לדיכאון, והוא נופל לעצבות, וכו' וכו' וכו'. ושתדע לך שאלוהים לא מרחם עליך, כן? כשאתה עצוב, ואלוהים שמח, למה הוא שמח? שאתה לא ראוי להיות מלך, כן? שלא יעבדו עליכם שאלוהים אוהב פה מישהו. כשאתה עצוב, ואלוהים שמח כשאתה עצוב, כי לא מגיע לך להיות מלך, זה העומס שלך. אם אתה כופר במלך, שהמלך אומר לך שכל אחד, אתה כופר בו, אז מזה מגיע לך עונש. ואף על פי כן, שכל אחד ואחד יסתמש בשכל שלו, האמיתי, בסופו של דבר יעלה מתוך השכל הקטן לשכל של החלל הפנוי, מתוך השכל של החלל הפנוי לשכל שמעל השכל, ואז יראה שכל אחד, ואז בעצם הבן מלך חוזר להיות מי שהוא באמת, דהיינו, חוזר להיות המלך האמיתי, ואז הוא חי חיים טובים באמת. תודה.